ותגידו לי אם יש עוד משהו לפני אלון, אלון בסוף, האם יש משהו נוסף שרצינו לעשות בעיר במשך היומיים, נכון? רצינו לעשות את הרזורקשן של היצור שכבר שילמנו את המחיר. מי שעשיג את היהלום? כן, שילמנו על זה, עשינו. עשינו את הכסף, יש לנו אקסטרה גם יהלום בתיק, אל תדע. אוקיי, אז איך אתם רוצים שזה יקרה? אנחנו באים לסקרול. לא סקרול! צ'יו! קרתם! תאונה במבוך. והייצור החמוד הזה, כמו שאתה רואה פה, ברגע שהם פותחים את הסק, זה קורה כל כך מהר, שאני מניח שאחרים שמים לב לזה כי הם ראו אותו כשהוא נכנס, אבל הסקרול... גרגל פרספשן למען אמת, גרגל פרספשן בשביל סקרול. אני מזכיר, אבל בסוף יש לו ג'נטל ריפוז בתור ריצ'ואל או לא? לחש יש את הלחש, זאת אומרת, הוא יכול להשיג את הלחש, אבל אין לו... לא, שאלתי אם קיים לו עכשיו, כאילו. לא נראה לי. לפחות זה לא הרבה זמן. אז אני מניח שמה שסקרול רואה, מה שסקרול רואה זה סוג של אפטר אימג' לרגע, של... דרקון גדול עם עם כנפי פייה כזה, כנפי פרפר, אבל ברגע שהוא ממקד את המציאות מחדש הוא רואה שבפנים יש גופה של דרקון עם כנפי פייה, אבל לא בכלל בגודל של חתול גדול. אוקיי, אוקיי, אתם מגיעים לבית, לאחוזה, כל עובד הנייר יש לך, אז האם הוא עושה את זה על השולחן הגדול בקומה השנייה בכניסה או בספרייה בקומה השלישית? לא, בספרייה שהוא בנה בעליית גן. אוקיי, אני תופס את גופת דרקון מהזנב. רגע, רגע, רק בבקשה, האם אפשר לעשות את זה בתוך הבור כדי שנוכל לשחרר אותה במקום הגיוני? בואו נראה שכולם רואים את זה, ככה הוא נראה. חבר'ה, האם אפשר לעשות את הרזורקשן הזה, אתם שומעים אותי? בדיקה. כן, כן. יופי, האם אפשר לעשות את הרזורקשן הזה בתוך הפורטבל הול כדי שנוכל להעביר את הייצור הזה למקום הגיוני? טוב, סקול יורד בסולם. כן, שיר מוסרת לך, רגע, אל תשכח את היהלום, היא מוסרת לסקול. יהלום? בוינג! שיר, אתה מקבל... בעדינות! רגע, רגע, ולפני הרזורקשן, איפה אנחנו רוצים לשחרר אותו אחר כך? קומר חמישית עם הדרוידית? Oh, that's a great place! כן, היא מאוד נחמדה. איפה? עם הדרוידית. והדרקון הירוק. בקומה החמישית של המבוך. חשבתי בקומה החמישית של האחוזה. כל לוקח את היהלום בגלל... רגע, אירן, אם כבר אמרת קומה חמישית של האחוזה, חבר'ה, בא לכם להגדיל את האחוזה לחמש קומות? אפשרי. אבל זה שלך... סקול, אתה מוכן לעבוד על זה? איזה יופי! עכשיו, סקול לוקח את היהלום. זה חייב להיות יהלום אחד במחיר הזה, או יהלומים ב... בוא נראה מה אומרים על זה. יהלום אחד. יהלום אחד. זרום איתי על פלאפיות, אוקיי? אני יודע שזה אחד, זרום איתי על פלאפיות, בסדר? בוא נראה, שנייה, בוא נראה מה כתוב. הדיימנד. כתוב אחד, בסדר. סקול לוקח את שני היהלומים, אני יודע אחד, אבל שיהיה, עושה קליר! רק עם המון המון אנרגיות קסם. אז עכשיו אנחנו יושבים וחכים 10 דקות עד שהדבר הזה קופץ לחיים. לוקח את שני היהלומים, עושה ככה. אני רוצה שכולם יגלו אינישטיב. אוקיי. או גאד. או גאד. אני צריך להיות פה. וואי. כן, אנחנו צריכים לעבור למפה, נראה לי. בסדר, אל תשכח לגלגל אינישטיב. יש לכם דמויות פה? כן, כן. עושה לי טוקנס של סקרול. שחר, עשה לי טובה. גלגל אינישטיב זה לא אומר... קופצים עליך 500 אורקים, זה אומר עכשיו צריך לדייק בזמנים. בדיוק. לא, זה אומר צריך להרוג עכשיו. לא, זה לדייק בזמנים. אתה גם מגלגל עם מישהו שמתחיל להתגנב. אני די בטוח שזה אומר שצריך להרוג.
הולכים מכות, כאילו? פסתי משהו. טוב. זה כולם? רגע. סבבה. אוקיי, הוא אחרון. אתה עשית את זה בתוך הבור? כן. אז ברגע שאתה מרביץ להם שני הילדים האלה, הם מתפזרים, הענן המנסס הזה עוטף אותו לרגע, ואז פשוט נספק בתוך הגוף שלו, ואז לוקח איזה שנייה או שתיים, כשכולם ככה מחכים לראות מה קורה, ואז הוא פותח את העיניים, ותאר לעצמך איך נראה חתול, רק שהוא רטוב, הוא שונא אותך, וכרגע לקחת לו את החלב. וכולם יכולים להגיב לפני זה, אז מה אברוס עושה? לחתול? אתה רואה אותו מתעורר. את הדרקון. כן. זה שונה מחתול. ככה הוא נראה. טוב, אברוס. כאילו, אני לא זה שרוצה ככה לדבר איתו, אבל אברוס יהיה מוכן עם הולד מנסטר אם הוא בורח מהבור. מתי לאברוס יש הולד מנסטר? לאברוס יש שטות שאתה לא יודע. He took my job. אוקיי, אז מידנייט? אני יודע, אני צוחק. רגע, רגע, יש רשימת לחשים מאוד גדולה לשתי דמויות כרגע. תחשוב, אל תחשוב בתור לרשימת לחשים, תחשוב בתור מידנייט רואה אותו ככה מתעורר עצבני, מה היא עושה? בטח עושה וואו! או שהיא עושה? אני יודע, היא הופכת לחתול עם הכנפיים. אוקיי. אוקיי, זה כבונוס אקשן. מובמנט, היא עפה לדרקון ומתחילה לנקות לו את הראש עם הלשון. זה בונק. כן. אני מאמין שכן, שזה נכון. זה קטן מדי לראות אותו. פשוט אני בטבלה אני יכול לראות מה זה, אבל כשבוחרים אז אי אפשר לראות. כן, זה הנכון. כן. מתיישבת עליו פחות או יותר? ומתחילה לנקות לו את הראש עם הלשון. היא קופצת על הדרקון? כן. אוקיי, קיירו? הם בערך אותו גודל כרגע, אז... לא, אני חושב שבצורה הזאת היא מידנייט יותר קטנה. אוקיי. אבל לא בהרבה. ומלקחת לו את הראש. קיירו? אני כרגע לא עושה כלום, פשוט מסתכל על הדבר הזה, משלב ידיים, הולך לאחת מהפינות ואני נשען. סקול? סקול מסתכל על שניהם במבט של מה אתם רוצים ממני? אני הסיפית שלי. הוא מנסה לברוח מהבור או משהו? תאמת שלא, סקול תן לו את הפלים. הוא יכול ללכת החוצה, יש לו רק קיוריוסיטי. כן, אתה יכול אבל לצאת. He started to point it. מה? He started to point the creature. אהה, שיר? שנייה. שיר אומרת, אולי תשאר פשוט בתוך הבור ותחכה לנו שנלך למקום כיף כולנו ביחד? זהו? שלחת את הסג'סטיין. סג'סטיין, אוקיי, בסדר. סג'סטיין זה וויזדום סייב. אני מאוד אוהב סג'סטיונס. אוקיי, חוץ מזה? זהו. אתה רוצה לגלגל את ה-DC 16 וויזדום? גלגלתי, צל? סבבה. אם אתה מדבר אני לא שומע אותך. אוקיי, אתה שומע אותי עכשיו? כן. יופי. אז מה שצל יעשה זה יסתכל בפרצוף הכי שיימפול בעולם לכיוון הדרקון ויעשה לו פרצוף כזה של אני מצטער, סליחה, I'm so sorry. אני לוקח אותך למקום טוב וכיפי וסליחה, ו
הולד אקשן לסגור את הבור, כשמה שיש בתוכו מבין הקבוצה זה רק דיר פרי דרגון. ואני רוצה להוסיף, I shall name you בלו רבי. אתה מבין שאתה יצאת לקחת אותו עוד פעם למקום שכולו טוב. או בקיצור ברבית. אוקיי, אני רוצה שמידנייט וסקרול בהתאם לגוף המתאים יגלגלו wisdom saving throw. wisdom saving throw של מידנייט לא משנה כי הוא wild shape. כן, אבל ננסה בכל מקרה. הבור די מתמלא במה שנראה כמו ענן של נסנצים, שיוצא לו מכך מהפרק בשנייה אחת, ואז מגילה וחצות קצת שואפים זה פנימה, אבל זה קצת ממסטל, אבל לא הרבה יותר מזה. ואז אתם רואים הפרעה בענן, כאילו כזה מחוץ לבור. ומה המהירות שלו? Sentinel ודטקט אינביזיביליטי. איך יש לך דטקט אינביזיביליטי? לא, אתה... פליז, דונט, קיל איט. איך יש לך דטקט... הוא שעושה אחד נזק, כמה נזק אני יכול לעשות לו? אחד! אתה עושה עם מידנייט עושה את הקלפת דיונתי. מידנייט יש הסנטינל ודטקט אינביזיביליטי, אז לא אכפת לה שהוא בלתי מידנייט. אבל יש לו חיים אחד, אתה תהרוג אותו. יש לו חיים אחד. אני חתול, מה הסיכוי שאני אפגע בו? בחור מדי, הוא כבר עשה את זה. כן. ברקורד, זה מה שאני אמרתי. הוא תמיד יכול לבחור לעשות נון ליטל דמג'. אני יכול לעשות לו גראפל? כן. עכשיו עתק. כן. אז הבונוס הטאק שלי הוא... מה בונוס הטאק? רגע, ערן, אתה יודע שגרפל נחשב הטאק, אם יש לו סנטינל והוא פוגע בגרפל הוא בכל מקרה לאפס מובמנט, גם הוא משתחרר מהגרפל. נכון. אפשר להשתמש בגרפל בתור... 19. אתה כופו בטוח? 19 לטוהיט, כן זה פוגע. אז הוא לא זז לשום מקום. אז איך מידנייט בתור חתולים נפיים פשוט עוצרת אותו מלזוז? היא קופצת עליו. אני חושב שסקרול מרגיש משהו חד מאוד נתפס לו בבגדים וכמעט קורע את היד שלו מהמקום, כשאתם רואים פחות או יותר כזה של הענן מלמעלה, אבל לא יותר מזה, כי הוא פשוט נגרר חזרה פנימה. כשבינת קוראת אותו פנימה, הוא בלתי נראה עדיין. אברוס, you have no target. אוקיי. לחס פרסלוט. אז מה אתה עושה בתוכה? יושב ומחכה, מה אני אעשה? אוקיי, אז מה בידנייט עושה? אוקיי, אני לא הולך להרוג אותו. מה? אני לא הולך להרוג אותו, אז... אני לא הולך להרוג אותו, אבל אני צריך לעשות משהו. אני מניח שמידנייט, זאת אומרת, היא מחזיקה אותו סוג שלה, אז היא יודעת שהוא שם בכל מקרה. אני צריך לענות לאיזה טלפון, כי עדיין מילואים, אני אהיה איתכם עוד כמה שניות. אבל תורך! אני יודעת, pass it, I'm sorry. אוקיי, קיירו. אוקיי, אני מעיף מבט מהיר מסביבי, יש שמן... שאתה יודע מה, אני כן אעשה זה ככה, הוא נעצר, אבל עדיין יהיה לו תור הבא, אז מידנייט תנסה להחזיק אותו. אני אגלגל בשביל דרסים, כוח, זה לא יהיה מרשים. אבל רגע, באופן עקרוני מי עשתה לו גרפל והצליחה הוא כבר בגרפל, לא? לא, היא התקיפה אותו, עשתה לו קלוז. אז זה מינוס 4 לכוח, אז זה 6. לעומתו
עם 13, אז היא לא הצליחה להחזיק אותו. מה קיירו עושה? כן, אני מסתכל מסביב באחוזה, יש איפשהו שמן, זפת, פחם, משהו לחול, משהו שיכול... לא, אתם באמצע ספרייה מסודרת והחדר עבודה של סקול. אוקיי, אבל יש לנו באחוזה איזשהו פחם או משהו כזה, בטח ב... אתה בטח יכול למצוא... אודיו, אם אנחנו בספרייה אז יש כאן דיו. כן, אתה יכול למצוא כנראה גוש פחם שאפשר לכתוב איתו, או כסף דיו. אוקיי, אז אני פשוט לוקח את הכסת דיו הקרובה ואני שופך לכיוון הבור איפה שהוא כרגע נמצא ובלתי נראה, כדי שאי אפשר לראות. אתה תשמע קללות מכיוון של סקול. אני רוצה שקיירו יגלגל דקסטריטי ואז מידנייט וסקול יצילו דקסטריטי. אוקיי, יגלגל דקסטריטי. אוף, זה טוב. דק סייב? אני יכול לקרובטיקס? לא, דק סייב. זה תגובה. רגע, אבל איך יש להם גם תגובה וזה גם גלגול התקפה? זה בדרך כלל זה או זה, לא? לא, זה כי אתה ככה מנסה לפזר את זה לתוך הבור והם נסים להתחמק מזה שזה יפגע בהם. אוקיי. אז לסקול? אוקיי, נראה לי כולם נכשלו, פשוט שפלוס של דיו נופל פנימה ואתם יכולים לראות שיש שם באמת משהו שהוא בלתי נראה וקצת מכוסה בדיו. מעולה, אז עכשיו כבר אפשר לראות אותו. סקול. רגע, ואני... אתה לא רואה אותו, אתה רואה איפה הוא נמצא. ואני פשוט... מישהו הזמין לבית שלי? בהצלחה, תהנה, בתיאבון. רגע, תבדוק אתה מכיר את השם שכתוב על האריזה. לא, לא, כתוב אנונימי. טוב, אז אתה אנונימי היום, קדימה. יוקי, ואני פשוט אומר לצל לתפוס אותו ותחזיר אותו למבוך. אוקיי, בשביל, מכיוון שזה, הוא לא הצליח לברוח, בואו רק נסיים את זה פה, כולם מכוסים בדיו, אבל איך אתם משתלטים עליו ואיך אתם, או משכנעים אותו? מה שהצעתי לצל, אם הוא יסכים, להטיל עליו הולד מונסטר, ואז הוא מהר לוקח את הבור, ישחרר אותו בקומה החמישית ויום. יש לי משהו הרבה יותר טוב, אני אמשיך לעשות לו הצעות עד שהוא יקשיב להם. אתה יודע, זה מאוד מאוד קל אם אתה מבקש מאנשים יפה, ומוסיף קצת קסם למילים. לכי על זה שיר. אני בסדר גמור עם זה. אתה רוצה להגיד לי כמה ספלסלוט אני מבטל עד שהיא רואה שינוי בהתנהגות של הדרקון? שנייה. כן, זה קריצ'ר, חוץ מזה אין שום הגבלה. אמרנו ה-DC הוא 16. אז אני אשמח לדעת כמה ספלסלוט אני מוריד משהו. זה כבר השני. זה בשלישי הוא נחשב. זה רק שלוש ספלסלוט יורדים, סבבה. אז הוא יישאר רגוע לשמונה שעות. אוקיי. זה לי יעשה גריחה לקומה חמש. אוקיי, לפני אורחת ערב אני מניח שצריך ככה יורד מהר לקומה חמש ומחזיר את הדרקון. עכשיו... אם תסלחו לי רגע, אני צריך לכתוב איפשהו ששמתם פרי דרגון בקומה חמש. שיר תתכנן לצל להצטרף כי היא אוהבת את הדרואידית. פשוט לקיחה בתוך הבור. אין שום בעיה. אתה זה שאומר לדרואידית שיש לה דרקון חדש לטפל בו. שיר מבקשת מהדרואידית יפה מאוד לשמור על הדרקון החמוד שהיא מצאה, כי הוא מאוד נפגע בקלות ושהוא צריך הרבה מאוד מישהו שיתאג לו ושהיער מספיק טוב בשביל זה והיער של הנפלא. אני ככה מסתכלת עליכם, אתם אומרים לי ששחררתם דרקון פיות ביער שלי. כן, הם חמודים. וככה חשבת על זה רגע, חשבת, אתם צריכים את כל הדברים שעוברים בראש על זה שדרקון פיות שהוא סוג של דניס דה מנס רק בלתי נראה ויכול גם להטיל לחשים מסוימים מסתובב לה ככה ביער וכזה טוב, זה פחות גרוע מקלוקר ובסליסק. כן, והוא כנראה יכול להפחיד אותם.
כי הוא עושה להם בעיות ומבלבל אותם. כן, אבל גם עושה צרות לכל שאר החיות. טוב, בסדר, אני מניחה שזה לא כזה נורא. אני אתן ל... שיתחקרו לו. אני אשאל את תיר אולי אם רוצה לקחת אותו תחת חסותו. תודה לך שאוהב על החיבוק ומביא עוד פעם בשר לחתול ומטף אותו. רגע, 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 רגע. אני מתעכב על זה, צ'וז. לא רוצה לראות את החיבוק הזה. קיבל את המסלמה? הוא זרק את הסייפטי כאן. עידן, קיבל את המסלמה? אה, באמת? אין מצב. כן, נדבר. אוקיי, עוד דברים שרציתם לסגור בעיר? כן, היה עוד דברים. מידנייט מנקה את סקרול ואת עצמה מהדבר הזה בעזרת קסם. מידנייט ברבע שעה קרובה מנפח את המוח לקיירו הזה ששפך את כל הדיו שלו. אף אחד לא אמר לך לקפוץ לתוך הבור. אתם אמר... הוא פונה לאברוס ועושה קשר טלפתי. או של סקרול. לסקרול, כן. סקול מנפח לך את המוח, לא מזמן. אוקיי. אני פשוט אומר לו, היית יכול לברוח משם. סקול מתחיל למלמל לחש שאתה מזהה כפולימורף, אבל הוא לא מבצע אותו. הוא עושה מימיקינג. אני מחזיר לו עם אותו דבר רק של הולד מונסטר. הוא מתקן אותך איפה שעשית את הטעויות כי הוא מימיקינג. פעם קודמת פתחת הנחיר הימני ולא את השמאלי. כן. מידנייט בארוחת ערב בזמן שאתם יורדים לחמש תעוף מעל העיר ותנחת בבית הקברות ותתחיל להכיר את העצים בבית הקברות. יש הרבה מהם. טוב, החתולה שלנו התעופפה מהחלון. אני חושב שפחות או יותר, בזמן שמדברתי עם העצים, אז היא רואה פשוט אביר בשריון מפואר, מבוגר מאוד, פשוט ככה הולך עם חרב יפה ומגיע, פשוט ככה מסתובב בבית קברות, איפה שפחות או יותר כל הענן של דריפט גלובס ברחפים מעליו. פשוט ככה מסתכל מסביב, מסתכל מאחורי מוזלים, מאחורי מצבות ובפטרול. אני בתור חתול עם כנפיים יתחיל לעקוב אחריו בסטלף ויעשה רעשים כל פעם שהוא לא שם לב. אז תסתר לאדון את הלילה הכי גרוע של החיים שלו. עוד משהו לפני שאני מסיים עם אלון? כן, היה בעיר את הנושא של החקירה שצל עשה. שהיא? זה להוציא איזה מספר מאוד גבוה על חקירה לגבי סקלקינג. איפה הלכת לחפש? ספרייה. איזו? של גריי פורס. של פורס גריי. של פורס גריי. כמה עצת בדיוק? אני לא מוצא את זה. אני חושב ש-25, אני לא בטוח, אולי זה היה יותר... last roll, first roll... מה הטלתם פה? אוקיי, הוא הקפיץ אותי ל-entire game. טוב, רוצה פשוט גלגל מחדש? לא, זה היה 25 עד 26. כמה נורא זה ייצא בטח? כמה נורא זה ייצא? כל הנראה יצא לו אחד. זה לא כזה נורא. כן, תמיד קיים הסיכוי. And it was quite a... זה. מה שתחליט, אם אתה רואה... כן, פשוט גלגל שוב. חדש, אני אתבאס, אני אעשה את זה. אוקיי. איפה התמות שלי? אל תתקע עכשיו. תודה רבה.
זה עומס על השרתים. כולם משחקים פה זמן. כמה סיכוי. אני תקוע, תקוע, אני לא רואה כבר. כן, גם לי תקוע, הצ'אט לא זז. בכלל תקוע לי באמצע הצ'אט. טוב, משהו זז, רגע. מוזר הכל חלק אצלי. יופי. אדוונטג' או לא אדוונטג' בגלל שיש לי את זה, את החפץ הקסום? אני לא חושב שזה תופס לזה. אוקיי. ואמרנו אינבסטיגיישן. כן. בספרייה של פורס גריי אתה צריך לחפור על זה הרבה, אתה כנראה מבלה על זה יום שלם. כן, זה היה הגדרה, אני מבלה על זה יום שלם. כי הם לא טורחים לעקוב אחרי כל דבר וכל מקום שאולי קורה משהו, ואתה מוצא כמה אזכורים לאיזשהו ליץ' שניסה להשתלט על אזורים מסוימים בשדאופל, אולי על הכל, והיה לו הצלחה מסוימת, אבל הוא די נעלם לפני כמה עשרות שנים. אין שום אזכור עליו. שום אזכור נוסף. אוקיי, אני רק רוצה לוודא שלליץ' הזה לא קוראים וקנה? לא. אוקיי, בסדר גמור. סתם שדה, מצאתי את הגלגול. זה היה ביתרון אז, וזה יצא 26 ביתרון, ואחד בקובייה. לחלק של הקובייה הראשונה, אז טוב שגלגלת את זה. וואלה. אוקיי. עוד משהו לפני שאני עובר לסיכום? אמרת שתגיד לנו כמה יעלה היירלינג של מומחה קוסם לספרים לבדוק, ששיר אמרה שהיא הולכת לחברים של הקוסמים מהשדופן לבדוק, האם יש לעשו לה פליין שיפט? סליחה, דברים האלו זה התראות של משרד הבריאות. כן, אני אמרתי לכם לדבר איתי על זה, וכדי שאני יכול לחשוב על זה מראש, ואני צריך לחשוב על זה. כן, לכן אמרתי, תציקו לי אחרי זה, כדי שאני יוכל לחשוב על זה, לא בלחץ של... את זה לא הבנתי, להציק לך אחר כך, אז... בסדר, אז תזכור לכתוב לי על זה אחר כך. סבבה. נסכם אחר כך. תנסה גם היא לקרוא את הספרים, למצוא עוד אזכורים לאותם חפצים שהיא מחפשת עד עכשיו, אותם מילות מפתח של חפץ קסום נדיר, חרב ענקית, אש, שמש. כן, תקות של על מתים. קיירו בערך יעשה אותו דבר ספציפית על רמזים, על איפה יש את רוב אוף מג'אי. אוקיי. אני יודע, אני לא הולך לגנוב לסקרול. כשאברוס כשפתחתם וראיתם את הדרקון, היה איזה מוט מסובב בבד כזה על השידה נשאר במעלה. זה סטאפ אוף דה מג'י, הוא מחפש את הפלצה. הוא פשוט עטוף בבד שלא זיהית אותו כי הוא מוסתר. אבל כשאברוס מפרק את הכיסא והשולחן שהבאתם, זה גם כיסא? וואו, זה לא היה ספרייה? לא הבאתם את הכיסא? הבאנו את הספרייה אם אני זוכר. רק את השולחן, אוקיי. אז... לא, את כל מה שהיה בספרים, יותר נכון. הבאנו את הכיסא עם כל הקוצים. לא, יש... אה, זה! איזה כיסא עם כל הקוצים? היה הכיסא... אה, זה, את הכסר הרציני, לקחתם את זה? כן, לקחנו! כן, כן, כן. אוקיי. לוקחים הכל, אנחנו... אז כן, יש כיסא שהוא... תזכיר רגע איפה הוא היה? מאיפה הוא היה? אתם זוכרים? אני אגיד לך כי כתבתי חדר 46 קומה 7. חדר 46. אוקיי. כן, זה כיסא מאוד רציני שהוא נראה ממש מפלצתי, דברים בולטים ממנו מכל מקום, ולפי מה שאני רוצה לסקרול בדק הוא די נוח. איפה אתם שמים אותו? אני רציתי להציע, רגע, מה שאני רציתי לעשות עם זה, סליחה שאני זורק רגע רפרנס, בכלל לא קשור, אבל מישהו פה ראה True Blood? כן. אוקיי,
אז ב-True Blood יש את הקונספט הזה של שריף. כן. אוקיי? וזה הרפד מאוד חזק ששולט על מחוז. אוקיי? ולצורך העניין יש את הפאב שבו השריף בדרך כלל נמצא, ולשריף יש איזושהי במה כזאת שאסור לאף אחד להתקרב אליו בלי רשות, ויש לו throne, ורק לו מותר לשבת על ה-throne הזה. אני רוצה לעשות את זה בתוך הפונדק של סקל גיפ. בקומה הראשונה של המגדל, לפי שכזאת היא פינה יפה מסודרת? כן, ותחת הגדרת שהעובדים יודעים שרק למישהו מהצוות מותר לשבת על זה, על ה-throne. כאילו מהצוות, מהצוות הרפתקנים שיורדים למטה. ואני מתכוון לבלות את הערבים שלי שם ולשבת על הפלון הזה ולקרוא ספר, אלא אם כן מישהו אחר רוצה את לשבת במקום, אני אקרוא במקום אחר. שאלה אחת חשובה, כן, הכיסא יושב מתחת ללסת הענקית של הקריש או ליד התמונה הענקית שיש לנו? אפשר לארגן את זה שאתם רוצים, רק שבא נשקיע זמן ולסדר את זה אחר כך. כן, תחשבו שאתם רוצים לעשות את זה. כשאברוס מפרק את השולחן, אז הרבה מספרים פשוט הופכים לאבק כמעט מיד, מתפרקים, מתפזרים בגלל כמה שהם שנים, אבל תשעה מהם הוא מוצא שהם יחסית מצב מספיק סביר בשביל לקרוא מהם לחשים. אז אני רוצה שאברוס יגלגל 9x6. מזכיר לאברוס שסקרול היה נחמד איתו עם הספרים, אז אוקיי, אז יש לך ספר אחד עם לחשים עד דרגה 1, 2 עם לחשים עד דרגה 2, 1 עם לחשים עד דרגה 3, 4 עם לחשים עד דרגה 4 ו-1 עם לחשים עד דרגה 5. אוקיי, שנייה, אתה כותב את זה או שתכתוב? כן, אני תכתוב שנייה, כי אני שנייה. ספר אחד דרגה 1, 4 ספרים דרגה 4, 2 ספרים עם דרגות 2, ספר אחד עם דרגה 5 וספר אחד עם דרגה 3. וזה הקטע המסובך עכשיו. כמה זה עצה סך הכל? אוקיי, אז עכשיו אני שולף את הטבלה של לחשים מדרגה 1. אוקיי, גלגל 4x79. מסכן, זה היה קוסם שרק נולד, יצא מהאקדמיה בין 95, כל כך צעיר. אתה מוצא בספר הזה קומנד. רגע, אתה צריך את וויזרד ספלס, אתה לא יכול לקבל את קומנד. אז תגלגל אחד מהם שוב פעם. חשבתי שזה יותר קל מזה, אבל כנראה זה מסובך. אוקיי, אתה מוצא את ג'אמפ ואת מייג' ארמור. ואת אייס נייף ואת גריס. גריס, ראית שזה נפלא כבר. עכשיו תגלגל, זה קצת מסובך, אולי כן עדיף שנעשה את זה באופליין. כן, עדיף אופליין. כי זה די הרבה גלגולים. כן, זה קצת ממש חשבתי. אז אנחנו נעשה את זה אחר כך, אבל אחד. מה? אז עשינו ספר אחד. אתה מה? עשינו את הספר של רמות אחד. כן. ואז צריך לעשות לכל אחד מהם 4 מכל דרגה עד הדרגה שבה הוא מצוין. אז
כן, עדיף אחר כך. כן, זה לא תהיה עצמי שזה יהיה כדי כך. אוקיי, אז אתם יורדים חזרה למבוך? נראה לי שאנחנו רוצים לעשות קפיצה זריזה לבלדורס גייט. מה אתם רוצים עם בלדורס גייט? שום דבר, אני לא יודע מה האופציה אחרת, אז למה ירד בכלל שואל אותנו אם אנחנו... אני שואל אם אתם רוצים לעשות עוד משהו לפני זה. לא, בעיקרון יש פה תאומיים שאנחנו מחפשים את הדברים. כן, השתמשנו בזה. מה שיקויים יש לנו? כן, מה שדיברנו עכשיו זה מה שעשינו בין החיפושים של הדברים. אז אין לנו עוד זמן למשהו אחר. לא, לחפש דברים זה עולה לדמות יום שלם. כן, אני יודע. יום עבודה. עשינו יומיים של חיפושים, מה שדיברנו עכשיו זה מה שעשינו בין החיפושים חוץ מאברוס, שזה מה שהוא עשה בכל הזמן שלו. כן. ואברוס באיזשהו שלב ידע איזה נחשים אותי. אני רוצה לקנות כמה דברים בבקשה. מה אתה רוצה? צל היה רוצה לקנות 3 potions of healing לעצמו פלוס dust of revealing, שזה לא magic item, זה פשוט אבקת גיר כאילו שהוא נתן לה את השם dust of revealing, ואז אם יש אזור שהוא חושב שיש שם מישהו בלתי נראה, אז הוא יכול לנסות לזרוק את זה, זאת אומרת, ואולי זה יעבוד ואולי זה לא. כן, אני אגיע לך סוד, לשיר קשור לחגורה little bag of sand. כנראה קיירו היה בלחץ. בלחץ. קודם כל מאיפה אני יודע מה יש לשיר? אתה לא יודעת, אני אומר את זה אחר כך. אז חשוב. פושן אוף הילינג אמור לעלות 50, אז אלעם תוריד בבקשה 150 מה... זה? סתם שאתה, יש לנו אחד בתוך הבור. סתם, תראה, אני גם אשמח לשלוש. גם אני אשמח לשלוש. ערן, כמה אתה רוצה שאני אשלם על שק של קמח? שני קופר? נראה לי שתגיד מספר יותר נמוך יהיה יותר חשובים לאילם. תחשוב, זה מוצר בסיסי. לא, אל תקריא, איזה שני קופר? תקנה 10 שקים ותשים 9 בבור. או פשוט תביא לאחוזה, יש לנו באחוזה מקום. מי שרוצה להכין לחם. תקשיבו, אנחנו מוצאים על זה one single gold piece, ואנחנו נגיד כסף, אני קניתי את מה שצריך כדי להכין עוגה לכולם, הכרת תודה על העזרה. בשני קופר, עם הפרי דרגון. בשני קופר, אחד גולד זה 50 שקים, אני פשוט מדמיין לעצמי את צל כמו בסטרנג'ר דן פיקשן, רק הוא מחזיק מגש עצום עם הרה של שקי קמח, פשוט ככה, I brought you flowers. אז רגע, אז צלו הבחורים מהשאלות של בית ספר על מתמטיקה, צל זה מי שקונה את החמישים שקי קמח ואת המאה האבטיחים? כן. אבל הוא אומר שהוא קונה בשאר הכסף חומרים לעוגה. כן, אחת השנייה הכי נחלוגה. אוי, אני כל כך רואה איך זה רואה לי כל הפעם מה שבלתי נראה. הוא פשוט רץ ככה עם עסק פתוח לאורך כל המסדרונות. לא, לא, הוא עושה דול וילדינג לסקים, זורק אותם כמו שוריקן, קדימה. לא, לא, פשוט תחשוב, זה מחזיק עסק פתוח, הוא רץ, יש שובל של קמח מאחוריו. יש לי הרבה סקים ואני רוצה להתאמן ולעשות ג'אגלינג עם סקי קמח. עכשיו כל פישור שלי אתם תראו. אוקיי, שנחזור לעיקר? כן, yes please. אוקיי, בואו נשים אתכם בקומה 8. רק שבלילה האחרון, כשאתם הולכים לישון, לא, לשיר יש חלום מוזר. אני אטיל עליה קל ממורשן, שתוכל לישון טוב. היא שוב מתעוררת במקום המוזר הזה עם המדורה הכחולה והענק הזה שממול, והיא כן קולטת את סקרול בצד עין, יושב שם על המדרגות לשיר כרגע, היא שמה לב שיש את כל הדברים שלה חוץ מהמטאטה, אבל סקרול שם ו
אני חושב שהוא מוזר, מוזר לו לראות את זה, את הדבר הזה, אבל והוא גם לא יכול לזוז, אבל כל השאר הוא יכול לעשות. אז ואז הענק הזה פשוט קם, מרים את את הגלייב העצום שלו ואומר, אמרתי לך שעוד לא סיימנו. סקול, תעודד, תעודד. אין לי כוח אליך. סקול מוציא שני פונבונים ומתחיל. כשהיא אומרת סקול, זה גם ככה לא נראה לי באמת אמיתי. אין לי כוח אליו, היא הולכת לתוך האש. היא חושבת, בטוחה שזה סוג של חלום, היא הולכת לכאן. רגע, אני רוצה ש... רגע, אני רוצה שגם סקול לגלגל אינישטיב. רגע, אני עובד על זה, יש לי דמויות פתוחות בכל מיני. היית צריך לחשוב על זה קודם. אוקיי. סקול בתורו של הפמפונים ומנפנף. כן. שיר אומרת, אין לי כוח לדברים חסרי טעם, נמאסת עליי והולכת לתוך האש. אם תרצה לדבר, תגיד לי פעם הבאה. בוא נראה. שיר חוטפת 7 cold damage. היא מחכה שהסיפור יסתיים. הוא מתקרב אליה ומרביץ לה עם ה... נהיה, יש לו משהו יותר מגניב לעשות? לא, פשוט ירביץ לה עם הגלייב בינתיים. עשרים ואחד? פוגע, 21 זה הפגיע. אז 26 סלאשינג, ואז זה מחטיא וזה פוגע, אז עוד 19 סלאשינג והרביעי מחטיא. טוס קול. שיר, תעשי לוק קייג', תעשי לוק קייג'. אתה זוכר? מה זה אומר? פגעת ואז עוד משהו. מסתכל לשיר עם המקור, זה המקור סאס מאחד לשני. והוא מטיל עליו בנישמנט! אוקיי, שים בנישמנט. סקרול, פארטי פופר, סנסי ווסבורן. שיר אמרה שאין לה כוח, היא נכנסה לתוך אש. הדיסי של סקרול הוא? 14. אין לו סוג של magic resistance. לא, אין לו magic resistance. זה בתור עתק. אתה רואה אותו ככה מהבהב לשנייה, אבל הוא חוזר להיות מוצק, ופשוט ככה מסמן לכיוונך, שב ושתוק. שיר. אתה באמת לא מכיר אותי. זה היה אקשן. כן. בונוס אקשן. אני מטיל עליה ספייר אוף ספייר דה דיינג. אני יודע שהיא צריכה להיות מת קודם, אבל אני כבר מכין את זה. אתה רוצה להטיל איזשהו ריפוי או משהו? לא, כבונוס אקשן. מה היית כן עושה? מה היית כן רוצה לעשות? נכון, כבונוס אקשן. אין לך הילינג וורד? אין לי ספייל, אני השתמשתי בספייל קאנטריפ אין לי בונוס. הבנתי. שיר. היא מסתכלת על עסקים שלה, אמרה, סקרול לימד אותי איך אני יכולה לקרוא את עצמי כדי ש... ואז יש שקט. היא מסתכלת על השרביט שלה. כן, זה יעיר אותי יותר מהר. מה היא עושה? אני בטוחה שהיא בחלום, כאילו זה קרה לי פשוט התעוררה כל פעם. היא עושה דבר נחמד. על עצמה. אני מניח שאם היא עושה את זה על עצמה היא יכולה פשוט לפגוע אם היא רוצה. אז 19 פורס. נסה כאילו להתעורר מהר יותר. כמה עכשיו היא חוטפת כל דמג' בתור הזה? כן, עוד 10. אז היא... עוד 8. עושים לעצמך בונוס אקשן הקס ואז היית הרוג את עצמך. אז זהו, אז היא עכשיו... לא בהכרה, היא מחכה להתעורר. גם סקרול רואה אותה consumed by blue flames, והוא שומע רק את ה... גם ההכרה של סקרול פה נשחקת, והוא שומע את הדבר האחרון, את הענק הזה צוחק ואומר, זה לא מה שיציל אותך.
ו אנחנו עוברים לפה ואני צריך להביא לכם את הדמויות שלכם. הייתי רוצה רק באמת לצטט את איינשטיין וווס. טירוף זה לעשות את אותו דבר ולצפות לתוצאות שונות. רואים שהוא לא היה מתכנת. ברוכים הבאים לקומה שבע. אני רוצה לומר שאיינשטיין טעה כשהוא אמר את זה. בסדר. אבל אני חייב לציין שאני מקבל מין פלאשים של אור במפה. כן, נראה לי שהמפה רוצה שנוירונים. אני חושב שהמפה רוצה שנלך לכיוון ההוא. אני חושב שאנחנו רוצים לחכות לתיאור של ערן שלה. כן, כשצל מתעוררת, כששיר מתעוררת בלילה אחרי זה, היא מרגישה סוג של רעה חולה ויש לה 10 פחות מקסימום היט פוינטס. שיר, את לא נראית משהו. איך אתה מדבר? אתה מערה כללי, אתה מערה כללי. עוד פעם היה לי חלום רע. אברוס, אני מסכים איתך, אבל אני לא חושב שזה מנומס להגיד את זה. כל מי שלא יכול לעשות שום דבר ורוצה לדבר, שידבר. תודה, יופי. סקרול עושה Greater Restoration. איך סקרול? זה אנחנו... זה סקרול... סקרול שם? כשאנחנו בבוקר. בבוקר כן, הוא יכול לעשות את זה. Greater Restoration? אז זה חוזר למקסימום היט פוינטס. אוקיי, יפה. בזמן שהיינו עם הדרקון, מידנייט תהילה בחוץ והכירה עצים, יש שם משהו להכיר עצים, והיא גם השקיעה בשמונה שעות שכולם למדו מספרים להכיר את העצים בעיר. שמונה שעות בלהכיר עצים. אוקיי. זה מה שרצית להגיד. אוקיי, אז צל יפנה לקבוצה ולמידנייט ויגיד, תראי, אז עוד לא יצא לנו לעבוד ממש הרבה יחד. בא לך לעשות סיבוב סטלפי ולהסתובב פה קצת? כשאתה מסתובב אליי יש נחש שמתחיל לעלות לך על הרגל. אבל הוא זוכה לתוך המכנס ונעלם פנימה איפשהו בבריא. זה נחש רגיל? פליינג סנייק. אז אמרו לצלך פליינג סנייק שם. להסתובב איפה בקומה? לא, זה. לא, אני שואל את עידן, כאילו, שואלת אותה אם אני רוצה להסתובב כאילו כאן בקומה הזאתי. פלייסר. אנחנו עכשיו? כן, כן. אוקיי, אז אני אומר, אני פשוט אשלח את עוקץ בלתי נראה, זה נראה לי הכי... אז כבר כשאתם נכנסים, ככל שאתם יורדים יותר למטה, האוויר נהיה סמיך יותר, והריח מתחיל להתחזק, ואתם מת... כאן, העיבובים האלה הם חלק מהמפה? כן, אני אסף אתם מיוחד. אוקיי, סבבה. ואנחנו ממשיכים to sneak around. כן, אז פשוט האוויר פה סמיך, פשוט ככה הדים עולים, זה נראה כאילו כמו פאטה מורגנה במדבר. ומה שאתם רואים פה, נשלף רגע את התיאור המדויק. אני רוצה לבדוק משהו, כי אני רואה המון מהמפה כרגע. אני לא חושב שאני... באמת? אתה לא? אז כן, זה מוזר. איך אתה רואה המון מהמפה? אני רואה המון מהמפה לדעתי, זה בגלל רביט. אני מסתכל בביו מה יש לי, יש לי בליינסייד 10 פיט ורגולר, אני לא אמור לראות, אין לי דארק ויז'ן אפילו לייצור. יכול להיות שהמפה מוארת. זהו. אם נביא אי פעם לערן לסיום, אני יודע. אוקיי, כשאתם מגיעים לקצה המסדרון הזה, האבן נגמרת במצוק שעומד בערך 6 מטר מעל ביצה. הקירות נוטפים לחוט ויש חרקים מזמזמים בכל מקום. יש פה מה שנראה כמו שאריות של רמפה שהתפרקה מזמן, ופה יש סולם חבלים שיורד למטה לביצה והוא סליימי כזה וקצת דוחה, מוחזק על ידי ספייקים של ברזל לאבן. חכו שנייה. גודל מפה הוא גודל נכון? כן, הגודל נכון.
ובביצה התקרה היא 30 פיט מהלחם, יש פה גחליליות סביב כל מיני פרחים מוזרים ומפיקות קצת אור. אוקיי, חכו רגע, נשלח אותו קצת קדימה שיעשה איזשהו סיבוב. הוא אף נגיד כרגע 20 פיט, שנייה אני אסמן את זה. אם האנימציה קצת יותר מדי אז תגידו, אני אחבר אותה. אוקיי, אני יכול לקבל בדיסקורד את הלינק לשידור? כי מישהו שאל אותי ו... תשלחו לו, זה אותו הדבר תמיד. מה יש שם? שנייה, לאן אתה בורח כבר? חכה רגע. אוקיי. אני לא רואה לאן אתה הולך. תאשים אותו. אני לא רואה לאן אתה הולך. לא, אני, זה אוקיי שושי הכל. כן. זה השטן. תמיד אוקיי, תאשים. השטן, נכון? זה באמת השטן. וואו. רגע, אבל כאן יש תאורה פה, אני מבין. כן, יש תאורה. אוקיי, חכה רגע. רצים למעלה, זה מה שאתם עושים. הפמיליה שלנו עושים. אתם רואים חמישה יצורים דמויי קרפדה כאלו, נראים ככה, יש להם גם הנדאוט נחמד. האם הם נראים כמו אחד מסוגי הקרפדה הקודמים שלפגשנו? לא, הם נראים משהו שונה, הם נראים כמו סוג של אנשי קרפדה לבושים סחבות, ו... הם פשוט סוחים בתוך מערה די מוצפת במים, אתם רואים שם הם ככה מגיעים להם עד לצוואר, ויש קרפדה ענקית לידם, ונראה כאילו הם פשוט אוספים משהו שגדל פה בתוך המים, אתם רואים כל מיני עלים מבצבצים מעל המים. הם נראים כמו צפרדעים רק בתור בריונים של צפרדעים. כן, בוליווג. אוקיי, שנייה אני אבדוק, בוא נראה אם יש משהו מעניין בפנים. אני אוקיי, מנסה להתגנב קצת לצדדים רק כדי לראות אם יש המשך לחדר הזה. גלגל התגנבות ביתרון. קול. אוקיי, זה הנה רביט מנסה להגף את ה... אני לא מתקרב לשם. טוב, אני מצטער, נשברתי. רן, בבקשה, תבטל את הפלאשינג לייטס. אוקיי, בסדר. כאילו זה נראה מגניב, זה נראה כמו איזה פורס פילד, אבל זה כואב בעיניים. צל בינתיים אומר לכולם שווטר ווק יהיה אחלה של רעיון למקום הזה. אם רק היה לנו מישהו מש... נכון, רגע. אני כזה רואה את הפרצוף הזחוח של אלון, אני מדבר ככה את אברוס. כן, עשר. לא, זה לא, זה לא אברוס. זה כזה מי היה רק ווטר ווק. אלון כזה מחייך. אוקיי, שנייה, אחד אחד. חכו רגע. כולם מתפזרים. אוקיי. פסי פרספשן של חבר'ה אלו. כשאוקיי צובר להם מעל הראש, אתה רואה ככה את אחד האנשי צוותק הזה, וככה מסתובב לאחורה, תופס איזשהו חרק מהאוויר כזה ועושה... אוקיי, יפה. אז הוא ממשיך לכיוון הזה. חכו רגע. מחכה. רבי תסתכל פה. רבי תהיה בכמה מקומות. מה שהוא רואה פה זה, מה שנראה כמו התחלה של איזשהו בניין אבן, גם מכוסה בעובש ולחות, והוא יכול לראות פה גם כמה של אנשי צפרדע ככה עומדים ליד כמה עמודים ומדברים עם משהו מעבר למה שרבי מסוגל לראות. אבל הם עושים מין כאלו קולות צפרדע קרוקינג כזה. אבל אתה שם לב שיש איזשהו תבנית. רבי תרצה להגיע לפה כדי להסתכל כלפי מטה. שנייה. לשם הוא רוצה לעוף. אוקיי. שיר, מה שיר עושה? שיר מנסה להבין. ויושבת וחושבת לה, מה קרה? למה יש לי את ה... גלגל אינטליג'נס. סיוטים האלה. מה זה? גלגל אינטליג'נס.
זה באמת היסטורי או ארקנה לבחירתך. סבבה, אז אני מגלגל אינטליג'נס. לא, אני צריך תגיד לי איזה זה. האם מנסה להיזכר בסיפורים או מנסה להבין אם זה משהו קסום? אני מנסה להבין מה זה. למה יש, מה זה הסיוטים המוזרים האלה? אז... היא אפילו לא יודעת איך להסביר לאחרים כדי שיעזרו לה. היא מנסה למצוא בסיס כלשהו כדי... אם היא רק הייתה נותנת לסקול להגיד משהו, אבל... הלכתם. לא, סקול ניסה לו מה, סתם. סקול לא ניסה לו מה. אז אני חושב... אני חושב ששיר אולי נזכרת באיזשהו שיר מהילדות שהולך דרך ככה. לכל מי שלא אין לו כוח לקרוא, Lock the door, blow out the light, the hungry Oni haunts the night. Hide and tremble, little one, the Oni wants to have some fun. Hear it scratching on the door, see its shadow cross the floor. The sun won't rise for quite a while, till then beware the Oni's smile. היא שולפת את הראש של האוני מהתיק שהוא נמצא בו. ודופקת לו מבט. אתה אשם בזה? אני חושב שאולי ככה, שנייה מהזווית ראייה של שיר, אנחנו רואים ככה את הגבות של האוני ככה קצת יורדות והחיוך שלו קצת נמתח, אבל כשאז אברוס מגיע מעבר לראש שלה ומסתכל פנימה, ואז אנחנו מסתכלים על האוני שוב והראש נראה כרגיל. אברוס, אתה מכיר את השיר הזה? היא מתקלבת לך את השיר. אתה מכיר את השיר? יש סיכוי למען אמת, כן, זה סוג של במקום שעוני בו זה מסוכן, אז מספרים את השיר הזה. כי לפי מה שאני יודעת, אנחנו יצורים של חושך, אז למה אנחנו בכלל צריכים לפחד מזה? אני לא זוכר אם ניסיתי או לא ניסיתי בזמנו כשנתקלנו בו, אבל ניסיתי לדעת מה אני יודע על עוני. אני לא זוכר, מה אתה זוכר? אני לא יודע, קיבלתי שאתה תגיד לי, האם הוא קשור לממדים? לא. אוקיי, אז רוב הסיכויים שאני לא יודע. אני לא יודע. אני יכול לחזור להיזכר. אבל לך לפרקים ותחפש את העוני, ותראה את הקטע הזה, אולי תיזכר. יש יתרון בלצלם את המשחק. זה כן. אוקיי, בסדר. מה מידנט רוצה לעשות? מידנייט נמצאת בתוך השרוול של צל. אוקיי. וזהו? אוקיי. היא נחש, היא נהנית מהחום, היא בסמי רדום כזה, טוב לה שם וזהו. לאן הוקס ממשיך? הוא ממשיך למטה, להסתכל מה יש, קורה שיש שם יצורים. או, עוד צפדים. ועוד משהו אחר. לא, לא מגיע עד לכאן, הוא לא נכנס ביניהם. בטעות תפסתי את ה... בטעות תפסתי אותו. כן. פה הוא רואה עוד אוסף של יצורי קרפדה וקרפדות ענקיות כאלו. רגע. שהמערה הזאת היא קצת נמוכה יותר, ופה גם המים נמוכים יותר. אתה יכול לראות שהצפרדעים עומדים, המים מגיעים בערך קצת מעל הברכיים. ויש פה שתי בקתות כאלו. עם האפנות, והכל, מה שפה מואר על ידי לפידים, ונראה שיש פה אנשי קרפדה האלה, פשוט מנסים לבוס אותם כלים, נראה כאילו מתקנים משהו. אוקיי, אז הוא ילך מהכיוון השני, כי זה יותר בטוח, כי הוא ימשיך לחקור את הצד הצפוני, ויראה עוד יצורים מוזרים. איזה יצורים מוזרים? אלה. אז חכה רגע פה. צל ורבית. רבית רוצה לעשות את דרכו לכאן, אז תגיד לי כאילו תגיד לי מתי לעצור איתו, נגדיר את זה ככה. תתחיל לזוז. Mm-hmm.
סקרולינג דאון כי אני לא רואה כלום. אוקיי. כן, זה כאילו חתיכת אבן או אדמה יוצאים פה מהביצה, וצל, סליחה, רבית רואה, צל רואה דרך עדיים של רבית, מראה מוכר. אני מכריז לכולם בכיוון דרום מערב יש אזור לא ביצתי ויש בו שער. אני מציע שאנחנו נעשה את דרכנו לשם בדרך זו או אחרת. אז אתה נכנס, שנייה, נכנס לך מהרז אותי, מהרז אותך מתפסד משלוש, במרכז יש את השער המוכר, ועל האבן, בתוך השער, על הקיר, יש תבליט של גמדה, עומדת עם עיניים סגורות, מחזיקה כזה פטיש גדול מול החזה שלה, ובראש של הפטיש יש מה שנראה כמו חור של מנעול. תחזור על המשפט האחרון, יש משהו שנראה כמו חור? חור של מנעול. חכה רגע צל, אני עדיין, צל עדיין, סליחה, עוקץ עדיין בודק מה יש למעלה, בינתיים זה נראה כמו שבט של אנשי צפרדע, וחכה רגע, יש שם עוד משהו. בינתיים, צל מספר לכולם על ה... אני אלך חזרה לקבוצה כדי שכולכם תוכלו לראות מה אני מסמן. הוא אומר, בכיוון הזה יש, כלומר אם אנחנו הולכים לפה אז יש שם שער, ואם אנחנו הולכים לכיוון הזה אז יש איזשהו בית עם, עם ירוקת על הקירות, כאילו לא בית, מבנה, אבן, ישן, ירוקת על קירות. אני רואה, יש מישהו נכפד לדבר איתו. שם, אז יש צפרדעים. כן. אז, במקרה שלא שמת לב שעקבתי אחריך, אבל... האם מישהו יודע או רוצה לעשות shape shift לצפרדעים ולנסות לקשר איתם? כן, רציתי גם להראות לכם את זה. ברוכים הבאים לביצה. נייס. בוליווג אנקאונטר. חכה רגע צל לפני שעושים את זה, תן לי לסיים את הסקירה. אין בעיה. צל רוצה לעשות את הדבר הבא. אז מתברר שאם זה לוקח 10 feet of movement כתנופה, הוא יכול לקפוץ 25 feet. אוקיי? עכשיו, אם הוא משתמש ב-one single key point, הוא יכול גם להכפיל את זה, אבל רגע לפני שאני מכפיל את זה. אם אני עכשיו רץ וקופץ 25 feet, אוקיי? ומפה אני רוצה לקפוץ לכאן, אז אני אמור להיות יכול לעשות בלינק לדבר הזה. האם זה חשוב? זה שאלה מעניינת אחת שיש לי. אם אני נמצא בתוך השרוול שלך ואתה עושה בלינק, מה כתוב על... האם הוא נחשב כקרי אקוויפמנט או לא? בוא נראה מה כתוב על שדורוק. האם מאונט משתגר? מי שעושה עליו מאונט גם ילך איתו? זה תלוי, זהו, זה תלוי באיך אתה עושה את זה, למשל, כי Dimension Door כתוב במיוחד. אז... לא, אני חושב שלא. הוא פליינג סנייק, אבל. הולכת להיות חתורה מאוד רטורית. פליינג! הוא פליינג סנייק, הנקודה היא שאין פה אור, כאילו, אין פה חושך. השאלה אם זה לייט, זה פול לייטינג, דים לייט, איזה סוג של תאורה? דים לייט. אז הוא יכול בכיף. טוב, אז... דים לייטס טוב לך. כן, אני פונה למידנייט ואומר, מידנייט, אתה רוצה לעוף אחריי בזמן שאני עושה את המחקר הקטן הזה? כן. אוקיי, אז ללא מידנייט אני ארוץ, אקפוץ 25, ואז עושה בלינק. הקו שאתה עושה הוא לא נכון. אני איתך עד ה-25 אוקיי, אני יכול גם לעשות את זה מפה. יס, סבבה. אז I shall run and jump and land somewhere here. מה שיר עושה? מידנייט, רגע, שנייה. מידנייט ברגע שאתה
קופץ, היא עדיין איתך, בשנייה שאתה מטלפט היא עפה ונכנסת לשבולות. אז ככה, הנחש ככה נכרח לצל סביב היד, וכזה, אנחנו רואים את זה מתוך השרבול כזה, ואז כזה, פוף, והכל הופך לענן שחור, ואז הענן שחור מתפזר, והיא פשוט ככה באוויר. וואי, אני רק חושב על הסניק אטק שאנחנו יכולים לעשות עם הדבר הזה, כאילו, תחשוב על זה. סניק אטק. בדיוק. אני רץ קדימה, דופק את האגרופים שלי, וכשאני מזנק מה שנשאר מאחור, נותן גם את האגרופים שלו. תקשיב, זה סופרייז בר. סופרייז בר. שמתי תמונה בצ'אט, אם אתה רוצה. I like this תמונה. כן, טוב. שיר. כן, זה הקלאסי. שיר, תתקרב לעבור עושה מה שאתה עולה? אני מניח. אני עולה. אז אני מבין שאנחנו לא רוצים לחכות עד שניסיון לבדוק כאן ולא רוצים לגעת בביצה. אה, לא סיימת לבדוק? אני לא סיימתי. לא, אנחנו עושים רוטציה כדי שכולם יהיה מה לעשות. כן. ערן, שכחתי לומר משהו. ההוראות לבני זה תחפש בבקשה רוד אב, איך קוראים? אימובבול רוד, זהו. אוקיי. זה עוד שבוע הוא יחפש. אבל עוד גורר כזה את קיירו כזה. איפה עברוס? כולם הלכו לפה? אתה למה אתה שלך, אז עברוס כזאת לך, מה קיירו עושה? ממשיך לכוון את טוקץ או לכמה? כן, מה שאני עושה, קודם כל מה אוקץ רואה שם? מה שאוקץ רואה שם זה גם עוד קצת ביצה ויש פה כמה צפרדעים גדולים, זאת אומרת מידיום קריצ'ר, וגם מערה קטנה וצופה יותר, ויש פה המון המון רעשים של צפרדעים קרוקינג, איך לא זוכר איך אומרים את זה בעברית, מקרקרות, ויש את האנשי צפרדע פשוט שופכים כל מיני דברים לתוך השוקט פה בצד. ויש פה יש כזה גדר שסוגרת איזשהו מתחם קצת יותר יבש, ומאחוריו יש את הארבעה יצורים כאלו דוחים ושעירים גדולים. לי זה עדיין לא קפץ, אבל אתם מגיבים כאילו זה פרפל וורם. זה אח קטן של הפרפל וורם. כן, קרוב משפחה. זה משהו ראשון. הסקין וורם. סקין וורם, כן. וכאן זה נראה כמו מה, אוכל בשבילהם? כן. ילו וורם? לא, סליחה, ליד פה ליד הכניסה ליד השער יש פשוט כמה דליים עם כל מיני כלים בפנים, וזהו, נראה שבאמת שם מאחורה שכל מיני משהו להכיל את היצורים האלו. אוקיי, סבבה. אז מה שאני אמשיך לעשות זה פשוט עוקץ ימשיך לעוף עד כמה שהוא יכול להמשיך לחקור את החלל שיש אחר כך. הוא חוזר לכאן, תגיד עד מתי הוא יכול, מכאן לכאן. בסדר. והוא ימשיך לחקור נגיד את האזורים האלה בזמן שאני בינתיים... והוא יתחיל לחקור יותר נכון את המזרח, בזמן שאני אעוף עם החברים לכיוון השני, והוא יהיה פשוט... אוקיי, שעצור גם שם ותמשיכו למטה. אוקיי, אז אני אתפגש עם החבר'ה שם. אוקיי, אז אתם מול הגשר, מול השער. בינתיים אני משתף אותם במה שאוקץ ראה שם, ואני אומר לכם, הוא בינתיים ממשיך לחקור את הצד המזרחי. אתה שומע בראש? זה מעניין מאוד. אני שומע בראש? רגע, איך אני שומע בראש? האם יש לנו את הקשר הטלפתי? אני לוקח כן. אברוס? לא יודע, אברוס לא אמר שהוא הטיל. האם אברוס לא הטיל? זהו, אנחנו מניחים שהוא עושה את זה כל שעה, on the hour.
לפני שאנחנו נכנסים למקום כזה. סבבה. סבבה, אז שיתפתי אתכם במקום שאני יודע, ואני כאן אתכם. אוקיי, אז אתם במנהרה עם השאר. אני צריך משהו שיותר נשמע ככה. הלו, שומעים אותי? כן, שומעים אותך. יופי, צא לחפש מלכודות לכיוון השאר. וצא לחפש, יש פה פתחים סודיים שאנחנו לא רואים. גלגל... investigation. I shall, thank you. Thirteen. אתה לא רואה שום מלכודות ואתה לא מוצא שום דבר שנראה לך נסתר מן העין. מעולה. אני רוצה להסתכל רגע על הפטיש הזה. זה פטיש, זה פשוט, זה חלק מהתבליט. האם אני חושב שאני יכול לפרוץ את המנעול הזה? זה נראה כמו מנעול. אני אנסה לפרוץ אותו בידיעה שאם אני צריך אני עושה בלינק הצידה. שאתה חושב על זה בכל רם, הנחש יורד ממך וזז הצידה, כי אתה חושב על זה במקום להישאר לבד שם. כן, אני אגיד את זה למידנייט. אוקיי, גלגל Thieves Tools. כשצל ניגש לפתוח את השער. 20. אתה יודע מה? זה בדיוק היה ה-DC. אתה ככה משחיל לכלי של הפנים, בהתחלה אתה לא בטוח שזה אפילו באמת מנעול, אלא סתם חור שנהק מנעול, ואז אתה מוצא שם משהו ומסובב מה שנראה לך לכיוון הנכון, ואז אתה רואה את העיניים של הגמדה נפקחות קצת, ואז מסגרות שוב והשער נפתח. גו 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 גו! אני צועק לשיר, שיר, את רצית לנסות את זה, את מוזמנת. טוב, בסדר, אני אנסה את זה. נראה לי שעדיף שאני אלך ראשון ואני פשוט אף לכיוון השאר. רגע, קיירו, עדיף מאיזו בחינה? האם זה יהיה יותר מצחיק? עדיף מהבחינה שפחות אנשים ייפגעו, ואני אומר ואני אף פנימה. אוקיי, גלגל את ה... בוא נשלוף את הרונה. לא, בוא נשלוף את הרונה. תגיד, צלו, תגיד, אברוס, הוא גם יודע שבעקבות המשפחה שלי יש לי הגנות מדברים מסוימים? כמו שלא יש? מה זה, 1-2? לא, 3 תרונה קודם. כן, גרגע 1-2, כן. 2. קיירו כל הזה ל-2. בגלל זה, אברוס. אוקיי, אני... 97 פורס דמי. דיל וואן קארד. מי? יאללה, עכשיו בהצלחה בקון סייב. ו... שוכח שאין לנו קלריק שירפא אותו. יהיה, אני אחוזר לבדה שהכל עובד בסדר, צ'יוז דיסקארדד. או שהוא פשוט אמיץ והוא דואג ששיר לא תיפגע מהטיפשות שלה. גם לשיר יש רזיסטנס, אתה יודע, ורזיסטנס לסוגי נפץ הרבה יותר, גם לפוצים. אני לא יכול להגיד לו לאן לזרוק את זה. אבל היא זאת, אבל בממוצע היא זאת שנפגעת כל הזמן. כי אתה מגלגל כל הזמן 2, אני מגלגל כל הזמן 1. אוקיי, גלגלת 2. אומייגאד, כולם הולכים לשנוא אותך עכשיו? מה, למה? DC raise by 5. אוקיי,
כשאתה הולך דרך השער, זה בהתחלה ככה מוזר, זה מרגיש כאילו אתה צועד לתוך בריכה, וזה כל כך קריר ורטוב, אבל לא משאיר אותך רטוב, ואז הכל נהיה חם יותר וחם יותר, ובמקום מים זה אש, אבל אתה מרגיש בסדר עם זה. ואז אתה יוצא מהצד השני, כן, אתה יוצא מהצד השני, ואז פשוט אתה רואה שהאדם שלך עולות באש, וכזה, וכל האש ככה נספגת לך לתוך הידיים. אתה, אני אשים רגע את קיירו בצד. אתה עומד בתוך חדר קטן, הדלת שלו פרוצה לחלוטין, קצת לא, אפילו לא לצירים שלה. מעבר לו אתה רואה שולחן שבור ומעוך וגופה של אמברהולק. ואני רואה שאתה צועד רגע חוצה מהחדר, אתה רואה שזה מין אולם יחסית קטן עם כמה מיני יציאות ממנו ועוד גופה של אמברהולק ועוד כמה שולחנות שבורים. אני חושב שאתה מזהה את זה בתור קומה 6. כן. ואתה מרגיש ש you are imbued by fire. יש לך את לייבוס, מה שזה אומר זה שיש לך 10 D6ים לשימושך עד 2 בכל פעם, כשאתה עושה weapon attack, אני מדגיש weapon attack, אתה יכול להוסיף עד 2 מהם בתור fire damage. שאלה, אם האם שלו תוקף זה גם חל עליו? הוא משתמש באקשן כדי שהאימפ יתקוף. לא. אז עכשיו אתה יש דמויות אחרות שיהיו מרוויחות. היי, דבר ראשון, שדו בלייד זה לחש גם של וורלוקים. האם קיירו נשאר שם או שהוא חוזר מהר לפני שהשער נסגר כדי לספר מה הוא מצא? הוא חוזר מהר כי אין מה לעשות בקומה ההיא. אז קיירו מצית, כן? מה זה? אז קיירו הפך למצית. אני לא חושב שאתם רואים את זה פיזית. לא, כבר יש חוזר, אתם כבר לא רואים את זה, ובערך 5 שניות אחרי שקיירו חוזר, השאר נעלם. קומה 6. קיירו, אתה נראה בסדר. אני אמרתי לכם שעדיף שאני אעבור, יש לי... לא יודע למה, רגע. כמיטב מסורת, אנחנו צריכים לגלות שזה באמת קיירו. אז קיירו, תוכיח שזה באמת אתה. אני חשבתי שנעשה לו שמחה. אוקיי, זה קיירו. כן, אתם מתוחים, אולי הוא סתם עצבני. לא, זה קיירו, הוא סתם עצבני. קיירו, למה לא סירבת להיות בטלפתיה? אה לא, יש לי סוד. יש לי סוד לגלות אם זה קיירו באמת. היא צורחת בראש של הקיירו, זה אתה? אוקיי, אני מתחיל להתחרט על הקשר הטלפתי הזה שוב. האם היא רואה שקיירו קשה לו עם זה? אני מניח שכן. אם זה קיירו 100% לא צריך לעשות רעש, זה בסדר. קיירו, אתה שומע את מידנייט. קיירו, לי יש פרלייז פויזן, זה יעבוד עליו? אני מקווה שכן. אבל שווה לנסות. מה שמלודי רואה שם בהמשך זה יש אפילו ממשיך, יש פה עוד מין רוקי אאוטקרופינג כזה שהוא כמה מטרים מעל הביצה. יש פה גם כל מיני צמחים עם כחליליות שמפיקות אור, ויש שובל דם מאוד ברור זולג פה במורד הצוק. כשאני חושב מאיפה שמלודי מסתכלת, יכולה לראות את הגופה הקטנה שממנה זה יוצא. איזה גופה זה נראה? גלגל פרספשן. אני... בשביל מלודי. בגלל שכרגע אין יוזמה או משהו, אז מדי פעם אני פשוט קצת מזיז את עוקץ. כן, שיר אומר, יש שם משהו מת. הבעיה שאני לא רואה מה עוקץ עושה, אז אם אתה רוצה שנתמקד בו, אז אנחנו נתמקד בו, ואז כנראה יקרו דברים. אוקיי. שיר אומרת לכולכם בראש, מצאתי משהו מת. יש דם ומשהו בקצה שלו. כל הכבוד, שיר, עבודה טובה. אז בואו נתקרב לבדוק את זה. כן, קיירו, אתה יכול להיכנס גם אתה ראשון הפעם לדבר המת, אולי תמצא את התורף, אתה תמיד רוצה לי.
אני יכול גם לבוא? ממה שמלודי רואה, it's one of the small folk, אבל לא מזהמה. אתה צריך לעוף עם קיירו. אני צריך לעוף מה? תצטרף למטטה. אני רוצה לקפוץ למטטה של שיר. אני כבר קופץ למטטה של שיר. ומידנייט איתי. יותר מדי! על מטטה אחד! כן, כן, אברוס כבר על המטטה של שיר. צל, לא, אנחנו נופלים, צל, צל, יד! צל לקפוץ לתוך. אני אף ליד המטטה, כי אני מניח שהוא ינסה לקפוץ למטטה שלי מיד אחרי שהוא ינסה להפיל אותם. וממשיך. רגע, יש גופה של? משהו קטן. כשאתה... ואני פשוט אומר לשיר, אתם היי חסרת, די כפוי טובה יחסית למישהו שעכשיו הציל אותך. הצלת אותי, כן, אני ראיתי... כשאתם מסתכלים מקרוב, אתם רואים שזה גמד אפל, דורגר. וחסרה לו רגל. בוא נבדוק מה יש לו. אתם עוד, אולי הרגל בתוך המים. עצרו. רגע, אמרתי לעצור. ולמי פה יש passive perception מעל 12? You know I do. אני חושב שכן. יש לי בול 12. בול 12, אז אני חושב שאברוס, צל ומידנייט לא מופתעים כששלושת הצמחים פה בצד פשוט קמים ומתחילים לזנוע לכיוונכם. גלגלו יוזמה. ערן, יש לי שאלה רק אחת קטנה. כן. האם ב-30 פיט ישיר ומלודי אפות זה נראה בטוח או לא? מה זאת אומרת בטוח? הצמחים, איזה גובה הם? הם large creatures, הם בגובה 10 פיט. אגב, אתה יודע מי עוד... אתה יודע מי עוד לא מופתע? דרך אגב, ערן, ראית מה ששלחתי על הסיבוב הפתעה את אותו ציטוט מה... לא, לא ראיתי. שאם מישהו מופתע הוא לא יכול לא לזוז, לא לעשות ריאקשן ולא לקחת אקשן עד התור, כאילו בסיבוב הראשון לא יכול לזוז. נכון. אחרי זה ריאקשן, כלומר מי שלא מופתע כן יכול לעשות ריאקשן בסיבוב הראשון. לא, את הריאקשן אתה מקבל שאתה מגיע תוכה, בלי שום קשר לסופרייז או לא סופרייז. שמבלינג מאונד, אני מת על היצור הזה. כן, יצור מגניב. שיר, תקרבי אותי אליו. אתה יודע מה יהיה מגניב? להפוך שמבלינג מאונד למאונט. אז יהיה לך שמבלינג מאונד מאונט. שמבלינג מאונט. כן, אבל שיר לא ראשונה, זה רק שירן לא עשה אורדר לאיש. עוד לא כולם... כן. בכל מקרה גם קיירו לא מופתע, כי הוא אלרט. הפעם אני נורמל, כי הדיור שלי מעליי. יש למישהו... יש למישהו lightning damage? יש למישהו blight damage? יש נקרוטיק ויש radiant ויש force. חסר לי צל. נכון, טעות שלי. I'm very very sorry. טכנית, אם קיירו יתקוף את שיר. אוקיי. צל ראשון. צל לא מופתע. צל מזהיר את כולם מה קורה. צל הולך לעשות את הדבר הבא. שיט. מידנייט. אתה יכול להגיע לשם ולטלפרט אחר כך, אבל... אתה יכול לקפוץ באוויר אליהם, להחתים את המכה ולטלפרט החוצה. זה בדיוק מה שרציתי לעשות. ג'אמפ אטאק זה מגניב, היא עפה עם כנפיים. כן, אבל רק בתור שלך היא יכולה לעשות. אני לא רוצה להשאיר אותה על המאונד. דרואיד זה אוכל, זה פינאץ.
תן לה, מה אכפת לך? אוקיי, אז תקשורת מהירה עם מידנייט. מידנייט. את בסדר עם שאני אשאיר אותך על מאונד? מה זה מאונד? בוא נראה! אוקיי. צל הולך לרוץ, לקפוץ על המאונד הזה, לדקור אותו עם שתי דקירות, ואז לטלפרט לפה. אוקיי. זה אומר שמידנייט נשארת על המאונד. אוקיי. I'm sorry, midnight. אני יכול לגלגל הייד שאני נמצא בתוך שטח של ייצור גדול לא נראה לי, כי הוא שם לב. אוקיי. אז קיירו. הטלה ראשונה. 27. כן. זה אומר שאני מכניס לזה גם את הסניק אטאק שלי, ואני רוצה להדגיש משהו. זה הסניק אטאק שלי, אז 27 דמג'. לא הבנתי. לי יש חפץ קסום חדש. כן. אדמנטיין. היות וכך, הנזק שלי שוט בקריטיקל. נגד חפצים. מה? נגד חפצים. Melee weapons and ammunition made of or coated with adamantine are usually effective when used to break objects. Whenever an adamantine weapon or piece of ammunition hits an object, the hit is critical. Object. Construct. Maybe. Construct law. אוקיי, אוקיי, בואו ניקח את הקובייה הראשונה של כל דבר. סבבה? רגע. אני אשנה את זה. אז 3? שזה 11? כן, אז 11 ועוד 5. 16. ואני אטיל שוב, רק אני קודם משנה את הנזק של הדבר החמוד הזה. זה הופך להיות ככה. אוקיי, קיירו. אולי קריטיקל נראה לי יותר מדי. כן, זה כבר... אני חד משמעית, חבר'ה, אני כשקניתי את זה אמרתי this is overpowered as hell. אני שולף על הקריטיקל שלך איקס. אבל זה כן היה סניק אטק, כי היה עליי את זה. מידנייט. כן. טוב, אני רואה שהם... זה ההתקפה השנייה שלי. אז עוד 9 נזק. ואני רוצה לנסות לנצל סטאנינג סטרייק. אוקיי. סטאנינג סטרייק. האמת שהייתי עושה את זה בשני ההתקפות, עליות ולא זכרתי לומר את זה. הוא נכשל. זה בסדר. מסטאנג. הוא נכשל. שנייה. רגע, עכשיו אני רוצה לטעון טענה. It is stunned. לדעתי יכולה לנסות להתחבא על יצור שהוא כל שאר היצורים. דוד, זה נימד זה יפה. כבר יש כוכבים. כן, זה ממש מגניב. I like this. כן. נייס, אהבתי. שנייה, אני צריך לשים את מידנייט on the front. כן, it is stunned. נייס. תוקיירו. אוקיי, בגלל שהם יותר מדי קרובים, טוב, אצל אין לי בעיה לזרוק פיירבול, אבל... אבל על... אתה מפוצץ את כל הקבוצה. כן. מה? הוא יודע להתחמק מזה. כן, בכל מקרה אני מטיל וול אוף לייט. איפה אתה רוצה את הוול אוף לייט הזה? אני רוצה שהוא יהיה משהו כזה. רגע, אתה מסתיר אותם? מה? הוא יכול לעשות את זה דרכם באמצע ואז עדיין רואים אותם אם הוא רוצה. 60 feet long. זה רק 35. אז... אבל הוא לא יכול לעשות את זה. אוקיי. לעשות את זה אז... בוא נעשה פוליגון צהוב גדול.
לא. מכאן לכאן. ובלי זה. אמרנו כל מי שמתחיל בזה, Constitution Save. יכול לעשות קון אטאק, קון סייב, כן. ואם הוא נכשל הוא מקבל 4D8 והוא בלינדד. לא, אבל גם שהיא מפתיעה הם עדיין צריכים להטיל הצלה ל-4D8. כתוב בפסקה השנייה ההתחלה שלה. לא, זה מה שאנחנו אומרים. כן, כן, זה מה שאנחנו אומרים. בשניהם. אנחנו אומרים. I'm a food, BRB. רגע, שאלה. האם אני יכול לעשות שזה לא יפגע במידנייט שנמצאת משום מה שמה? זה לא נראה לי פוגע בה, זה לא עליה. מידנייט זה טיימי קריצ'ר כרגע, איפשהו בקצה של אחד היצורים. אוקיי, בואו נעשה בולק מקרוז. סייב. קונסטיטושן. 1, 2, 3. טוב, נו זה עדיין זה נחמד, מה הנזק? הנזק הוא 18 רדיאנט, לאלה שהצליחו זה 9, וזה שנכשל הוא גם בליינדד. אז שנייה, הוא חוטף 18, הוא במינוס 9, הוא במינוס 9, וזה שחוטף ו- 18 בליינדד. אוקיי, אז בליינדד. האם יש לך אנימציה של כיסוי עיניים? טכניקלי הוא לא, סורי. אנחנו לא יודעים את זה, יואל, זה בסדר. אתה לא יודע. אבל בוא נגיד שהצמח הזה יש לו עיניים והוא בליינדד, לצורך העניין. ומובמנט, אני פשוט קצת מתרחק אחורה. ומה הגובה של התקרה? 30. אוקיי, אז עולה עד הסוף, עולה עוד 10 פיט. אוקיי, תור זה שעיוור והוא פשוט, מה המהירות שלהם? שאלה טובה. It's shambling, so it's shambling this way. Think. גם בתחילת תורו צריך להטיל, לא? לא, סוף תור. סוף תור. It's shambling. Shambling up the cliffside. Yeah, נבדוק את זה שוב, כי זה קצת מבעייתי. זה... אז עד לכאן. אין לי סנטינל עליו, נכון? לא. הוא לא מספיק יותר קרוב. לא, לא בטוח. ו... הוא לא מגיע מספיק. So it will shamble a bit more. זה לאיפה שעומד אברוס אני מניח? אברוס על המטטה של שיר. כן, אברוס במטטה של שיר. הם שניהם 30 פיט, אם זה משנה לך את הכיוון שאתה הולך. צל או יש עומד משם? רגע, הוא בשום נקודה לא עזב גם כשהיה מקום לעמוד, באמת? כאילו, הוא לא צריך ללכת, זה נוח. זהו, אני לא צריך ללכת, למה שהוא יהיה... כל שנייה יעלה וירד. צל כן עומד שם אם זה רלוונטי. אוקיי. אז פשוט משל כיוון צל, בוא נראה ש... שהוא סונבר איכשהו. בליינדד זה קונדישן. מידנייט. מידנייט. מידנייט תזוז. עדיין לא תצא לו מהטווח, אבל תזוז אחורה. הוא סטנד. כבונוס האקשן תחזור להיות ספלקאסטר. ובגלל שהוא סטאנד, I can fuck him. בלייט? בלייט זה קונסייב, נכון? כן. או, בלייט זה מעולה, אני אצמחים. אבל... אחד גם דרואיד ידע את זה. לא. בלייט. יאללה בלייט. Don't kill my beard. אוקיי.
מי בת בירד. תראה מה כתוב על בלייט, כי אני מאמין שזה פי 2 על צמחים או משהו כזה, לא? לא, זה לא פי 2, זה מקסימום. זה מקסימום. מה המקסימום של בלייט? 8 כפול 8? 64. 8 כפול 8 זה 64. וואו. אתה רואה ככה, הוא מתחיל לנזול ולהתפרק והופך לאפר ומולך. והיא מסתכלת עליו ועושה לו, שוב. בלייט זה לא אריה או שאני מתבלבל? לא, זה לא אריה. אוקיי, this guy is stunned. תור שיר. הרגע, בסוף התור שלו, כי הוא נשאר, הוא מקבל נזק. אוקיי, גלגל בנזק. אוקיי. זה גם הצלה אז, לא? כן, הרגע. קריצ'ר דטן אינסטרן, אין דה וויקרי הטקס. לא, חוטף נזק. חוטף נזק. כן. עוד 10 רדינט דמג' 1, 2, 3, 4. כן, מדהים. טוב שיר. טוב, רגע צל, אני עוזרת וזזה לפה 10 פיט ועוד 20 למטה ועוד 10 למטה, שזה 20 פיט, כך שהיא עומדת מול היצור ו... ביי. אוקיי, בבקשה אל תשבו על אותו אזור, יש לי מספיק סמטוחה להבין מה הולך שם. אז היא בינתיים עומדת מעל צל כדי לדחוף אותו פשוט לתוך הקיר, והיא תעשה עליו את איפה הזה, היא תתי שני אלדריש בלאס, אלדריש בלאס שלה. לא, אתה צריך עוד אחורה. השני מצליח, פוגע ודוחף אותו אחורה. אמרתי, אני מניח אותה שם כדי שלא יסתיר אותך, לך. היא עומדת כאן כדי לדחוף אותו לפה. אז לכן שמת שם בהתחלה, אז בסדר. כן, אבל אמרת שזה מסתיר, אז זזתי. לא, כי שמת את זה על צל. כן, אז מכאן 10 פיט לאחור, ואומרת לא, עוד אחורה. זה פשוט, אתה רואה את הקרי הראשונה פשוט פוגעת בו ויוצאת מצד השני וכאילו עברה דרכו ולא עשתה כלום, אבל השנייה אכן דוחפת אותו אחורה. ושנייה אני אוריד את זה ל5 והיא... אבא רוצה לתת להיות קרוב, לא? 30 פיט עד 30 פיט. כן כן, זה השער רודי שהירית התנועה שלה כי... you're close. אוקיי, אברוס. ומלודי גם תעוף לכאן. נהיה, זה טוען לי, כי... כאילו נתקע לי ואז עכשיו זה טוען לי שם. אם אתה זה, אז פשוט אני מטיל עליהם, כאילו, זה טורי, נכון? כן. אז זה בלייט. עוד בלייט. אחד הקרוב להם. אליי. 64 נזק, תציל 16 DC קון. בדיסאדוונטג' כי הוא פלאט. 64 נזק. טוב ששמרתם בלייט למקרה כזה. פשוט היה לנו סקאוט במפגש הקודם שראה את הביצה והוא דיווח, אנשים, ביצה, אוקיי, לחשים מתאימים לביצה. אז השלישי זז לפה ומנסה לתפוס את אברוס. אחד פוגע. היי, I am way closer. שיר מתנועדת לעץ. רגע. אחד. מה פוגע? סלאם שילד. אוקיי. תורצל. צלי יעצור שנייה, יחשוב ויגיד, היה לי משהו על היד לפני. אני חושב שהוא ראה מה קרה. מה? אני חושב שהוא ראה מה קרה. צלי יעשה בלינק לפה, יתפוס את מידנייט, אוקיי? ניתן את המכות שלו. היא בצורת השמאל שלה כרגע. היא זה שמאל קריצ'ר. היא לא טייני, שמאל. היא עדיין יכולה לעשות מאונט לצל כי זה הבדל של גודל, זה לא משנה.
אני תוקף את היצור שאני עומד עליו, ואז יחד עם מידנייט אני אקפוץ חזרה לפה. אוקיי. רק כזה, שינק שינק! וום! בוא נקווה קודם כל שאני פוגע. אז יש לנו אחד, כן זה נכון, ושתיים על שניים אני הולך לעשות את הסטאנינג סטרייק שלי עד שאני אפגע. על הראשון אני גם אטרח לעשות את ה... אוקיי, אז סניק אטאק, סך הכל זה עוד אחד נזק על הראשון, ואז קון סייב נגד סטאנינג סטרייק, שאמרנו 17, הוא נכשל, ואז השני פוגע ועושה עוד 9 נזק. יס. אתה מרטש את הסיבי צמחים שנשארו מהבלייט. ואני מחזיק את מידנייט ואומר, Oh girl, I was so scared for you. I'm so sorry. I forgot blinking away keeps you behind. וזהו. רגע. רגע, רגע, רגע. אני כן אמשיך להתרחק יחד עם מידנייט לפה. To keep us in a safe distance. אני שמאל, אתה כרגע גורר, אתה half movement. כן. סבבה, אני חושב שיש לי את המובמנט לזה. שאתה מנסה להסיס אותה, אני נותן לך ביס עם השיניים. אוקיי. יש לזה ניבים, ונשארת במקום. יש לה ניבים קצת יותר חדים מה שאתה מצפה. אוקיי, אני זז לכאן. בראש של צל, מידנייט כועסת אליו עכשיו. אוקיי, אני זז לכאן, יורה שני אלדרג' בלסט על שתיים. שיר צגת חלו! אבל זה מעיף אותו אחורה אל תוך ה... לתוך הקיר. לא משנה, אני אומרת. כן, אני ניסיתי להעיף אותו כאילו אחורה. זה מכאן לכאן. זה מכאן לכאן. הוא עומד פה. רגע, הבנתי. כן, זה נכון. סבבה. אז אם שתיים פגעו אני מניח, אז 23 force damage. ו... בשארית... לא, זהו, וזה מה שאני עושה. אוקיי. This guy will shamble back. וינסה... שנייה. כן, זה מה שאני דרך אגב... עידן, רק תעשה לי מראש כן או לא. קראת את הלחש ששלחתי לך? ערן. כן. סוף תורו לא גלגלת לו את הקונספט לבליינדד. כי הוא לא בליינדד, לא אכפת לו. הוא מנסה לתפוס את אברוס שוב. זה אחד אחר. לא רגע, עכשיו אברוס עדיין מוגן, אז הוא ינסה לתפוס את שיר. היי, אל תתפוס לי את הרוכב את מטאטה. נראה לי ששניהם החטיאו. טוב, מידנייט. מידנייט מסתכלת על ה... מונק שלה, בתור המאסטר שלי, מבינה שהיא נתנה לו ביס, כי רגע לפני זה הייתה משהו שהלכה לאיתו מכות, ואחר כך מישהו לקחה... יש לך בעיה, רגע. תקרא את הריינג של הקסם הזה. סורי, כאילו הלוואי, כן, הלוואי. מה? טוב, לחש נהדר, פשוט צריך לשים אותו בטבעת קודם. כן, לא מלא. כן? לא? בערך? יאללה. אקשן. לא. לא אקשן. לא. תשכח מזה. לייטנינג לא טוב לנו. אז זה... לבל 3, לבל 4, לבל 3. אני לא חושב שגובה תהיה הבעיה שלו כאן. גובה לא הבעיה פה? אוקיי. יצורי אדמה טובים נגד חשמל, יש להם מערכה טבעית. אבל מספר 3. קונסייב, פליז. מספר 3.
בלייט זה עם טווח? 30 פי. בגלל זה צריך לתפביס. אוקיי, קונסייב מול 14. זה לא משנה. לא משנה, 64 נזק. אאו. כן, זה היה אקשן. בונוס אקשן. What can be so fucking broken? This one. Earthquake, למה אני שמאל? I'm fucking huge! I'm not a small guy! זה huge? אז תגיד, זה huge! This is huge! מה זה? אנקלוזאורוס. יש יאלו פלינט ואיירון. ואני במובמנט קופץ על שתיים. אתה מתקרב לשם. As a weapon. Holy shit. Shambling Mound תקוע פה, אז גלגל הנזק. מה? מה קורה עם הגלגלים? למה אתה רוצה בונוס סטטי גבוה? אני מצפה ממך להשתפר. אני אשתדל. עוד ארבעה אחדים? רק שלום. יש בעיות, תפנה לפטרון שלי. זה לא מה שאתה רצית לעשות? אם זה היה פוקר, איזו יד, שלושה אסים. כן, לא, זה יד. אהבתי שהוא מפנה אותך לפטרון שלו, כי אם אתה פונה לפטרון שלך, יהיה מקומך בתור. כזה, כי זה עדיין דימן. עידן, אני רוצה לציין לא, זה כזה, אני חושב על זה כמו המסר בהתחלה של סבנוטיקה, שכזה your number in line is 666,616, you will be addressed in 9999999 years. עידן, הגידול הקודם של הנזק היה רצף מאס עד ארבע, זה היה הרבה יותר מתנתק. כן, מתנתק. שאלה לי לך, אירן. אם אני קופץ כיוג' קריצ'ר על יצור אחר, הוא לא עושה נזק? אני מניח שאתה יכול בתורך לעשות סוג של התקפה ולנצל את העובדה שאתה נופל מגובה. אוקיי, אתה רוצה את זה כהתקפה ולא פשוט... כן, זה נראה לי יותר הגיוני. שיר אומרת, אתה לא הולך לסוף התור, באמת, הדגים המשוריינים ידעו טוב יותר. זה על שתיים? כן, כן. אוקיי, אז הוא עף לפה. הבעיה עם זה שזה עובד בסוף התור, זאת אומרת מישהו צריך להשאיר אותם שם. למה הוא הלך באלכסון כששיר? מכאן? שיר, מפה, אליו. זה לשם. כן, למה... אבל זה תלוי... למה לא לכאן? הוא גלאר, שאפשר לעשות לו כמה נקודות לעשות טארגט, איראן. אוקיי. אני פשוט זוכר מישהו אמר משהו על... על לקפוץ עליו. הוא לא מספיק קרוב. עוד משהו? אני אומרת, אל תזוז! אתה עדיין בטווח עברוס, אתה אמרת בעצמך. סבבה. לא, היא לא תשמש בסורסרי פוינט על דבר כזה. כן. לא כשיש פה שתי דמויות, לא כשיש שני חברים שפשוט מרסקים אותם. כל מה שצריך לעשות זה להשאיר אותם שם. אוקיי, אברוס. אברוס מסתכל על מספר 3, מחייך כזה, נותן קריצה, וקרן שחורה קטנה כזאת יוצאת לו מהעץ. כן, כמו הקרן שמחסלת את הפלנט בסוף של פיפט אלמנט כזה, עוטף אותו בקרן אנרגיה שלך ככה, מתחיל לפרק אותו. בוא נראה כמה. אבל הכל עם חיוך. נופ. נופ. חלקיקים מתחילים לעוף ממנו כזה, חלקי אש מתפזרים. ואני צריך קיירו, תסיים אותו! כן, זה צמח. אני לא חושב שקיירו עמד שם, אני חושב שקיירו עמד פה. מפה יש אנקילוזאורוס. לא, אנקילוזאורוס לא זז פה שבתור, אז זזת את 5 פיט למעלה. זה הכל. אוקיי, הבחורצ'י כזה.
הוא ינסה לתפוס את היצור הגדול, כי זה הכי קרוב. אז, סלאם סלאם. מה ה-AC שלו? מה? מה ה-AC? זה שאלה מצוינת, מה ה-AC של הקילוסאור? 15, נאצ'ורל ארמור. אוקיי, אז שניהם פוגעים. איה. 40 בלאז'נינג דמג' לאנקלוזרוס, ו- it is engulfed. לא, סליחה, מידיום סמולר, לא, הוא לא יכול. He cannot engulf. אתה רק ככה תופס את האנקלוזרוס, זה ככה... אירן, קלטת את הנזק שלך? מה? מוזר שזה לא צבא זה בירוק. מוזר שזה לא פגע בדמות שלי. טוב, בסדר. בגלל זה הוא עידו טנק. זה אומר שהוא גם צריך לזרוק קול סייב? אין גולף הזה? לא, זה עובד רק על מידיום אור, סמול אקטרץ. הייתי צריך באמת לשים לב לזה, כי הוא לא מולך על האנקלוזרוס. בסדר. כן, צא לירוץ לפה ויתקוף רגיל. התקפה הראשונה. ונעשים גם איזה סניק אטאק. נכון, לא חסר לדעים גם. ההתקפה הראשונה פשוט מורידה אותו והוא מתפזר לאוסף של ענפים וזרדים. ואתם שמים לב שבין כל הבלגן הזה עדיין בולטים כמה עצמות ומגף. טוב, קיירו. אוקיי. רגע. קודם כל יש לי עוד התקפה, אבל אין לי על מה לנצל אותה. אני יכול לשתף אתכם שאני שקלתי לעשות מהלך שבו אני קופץ בין כולם ואני הורג את כולם את המכה האחרונה, אבל שמרתי את זה לקיירו. ומה שאני אעשה זה, עד עכשיו מידנייט הייתה עליי, אני רוצה להיות עכשיו על מידנייט. אוקיי. מאונס ואנקילו. אוקיי, אז אלדריץ' בלסט, וואן פר איץ'. אוקיי. כן, אני פשוט, מכוון, טק, טק. זה היה על הראשון כי הוא סטנד, אז אתה פוגע ועושה נזק, גלגל על השני. אוקיי. זה גם... כן. שניהם פגעו, ושמבלינג מאונד הזה מנסה לתפוס את אברוס, I guess? הם שניהם עדיין חיים? וואו. ולא מצליח, ומסיים את תורו. שהוא תוקף הוא צריך לסבול מהאור. לא, בסוף תורו. אתה רואה ככה, מנסה ככה לתפוס את אברוס שכזה מתנפנף לו מתחת למטאטה, ולא מצליח, ואז פשוט האור, אתה רואה אותו ככה... אתה רואה שהקיר עובר דרכו, אז אתה רואה פשוט ככה קיר, ואז הוא, ואז עוד קיר, אבל לאט אתה רואה שככה גם בתוך שלו מתחיל לזהור, ואז אתה רואה שפשוט ככה נחתך לשניים כשהקיר נשאר במקומו. 15 נזק. זה לא משנה, הוא מת. מידנייט. מידנייט, אתה רואה, הם כאילו הם פרצו של... הלשון יוצאת החוצה, הוא שוקל את הקפיצה שלו, ואז פשוט... וקופץ על ה... יש לך קיר! תחצוב! גלגל התקפה, עם יתרון. טייל פוגע ואנחנו רואים ככה, תאר לנו איך אנקילוזרוס עושה, לא יודע, בלי פלופ על שמבלינג מאונד. קופצת תוך כדי סיבוב, כאילו, מתחילה להסתובב ואז קופצת, אז היא לא כל כך בדיוק מכוונת, היא פשוט מורידה את כל האזור תוך כדי סיבוב, ופוגעת בקיר. כן, אני תעשמי שהיא פשוט קופצת כזה, וכזה פלנק, ואז פשוט נוחתת קצת צפוף בתוך
בתוך המקום הקטן הזה, וככה עם הראש כזה, ככה על הקיר כזה. I lost concentration on the wall. אני רוצה לציין שאנקילוזאור הוא plant eating dinosaur. כן, היא מתחילה ללעוס את הצלח. That's disgusting. האם אמרת שהוא אנקילוזאורוס? אנקילוזאורוס. הוא לא יכול להרוג, הוא אנקילוזאורוס. אי אפשר להרוג אותו, הוא אנקילוזאורוס. כן, מה אתם עושים? בתקיפה אחת, נו. אצל חושד גם בתמחים האלה. בשלב הזה אני מניח כל מה שקרה לנו עכשיו, בינתיים עוקץ ימשיך את הסיבוב. צל בינתיים ככה בא לצמחים כזה, והצמח הראשון לא נראה כולו סרט מדי, ובצמח השני כל הגחליליות מתפזרות. יש להם דברים, אנחנו מחפשים יותר. רגע, רגע, בזמן שאני לועס את זה אני מתחיל לרוק מטבעות או משהו? לא. טוב, שיר אומרת, אברס, תחזיק את הבטטה רגע. היא לוקחת את... היא אומרת למלודי לעלות לה על הכתף, והיא קופצת לתוך השמבלינג מאונד מחפשת שם דברים. אברס מתחיל לצחה עם המטטה. זה דוחה. זה פשוט הרבה עשבים שנרכבים מאוד מהר. זה לי עשה אינבסטיגיישן על האחד פה. היא מחפשת גם בשני, ואחרי זה היא יוצאת לחוף, ומטילה על עצמה פרזנטיישן כמה פעמים להתנקות. כן, צריך. אתם שומעים טלפתית מהדרואידית, תנסו להרים חלקים מזה למקום יבש, שלא יהיה מקום ביצתי מרטוב? זה לא נראה שיש על זה משהו מעניין, אני... צל ניגש לשמבלינג מאונד שם למעלה, ופשוט ככה מתחיל לחפור בו, ומוצא בו פשוט ככה מגף, די גדולה אבל נמוכה, שנשפחים ממנה קצת עצמות וויסרה. ערן, בשלב הזה עוקץ יורד כאן למטה ורוצה לחקור קצת את האזור הזה. רגע, אני לא רואה, לאן אתה הולך? כאן. אוקיי, אז יש פה, אתה רואה... עידן, ניתקת את המצלמה שלך שוב? הוא רואה פה סוג של אספת אנשי צפרדיה וצפרדיים. בכניסה לאיזשהו בניין גדול ומרשים, אם הוא אולי יושב באמצע ביצה ומכוסה בעובש. הצפרדים האלה מדברות ביניהם, או מקרקרות, או שהן מדברות אנדרקאמן? הן מדברות משהו, אתה לא יודע מה. אוקיי. וגם זה, וזה, וזה אמורים להיות מוסתרים. אני מצאתי מבנה מעניין. כאילו רביט מצא מבנה מעניין. רגע. חכו גלן שאתם כולכם ברוכים, רגע. תן לי. רק לחוץ בכל הרקומות בו זמנית. תן לי להתרכז. או שסחקים שאין להם... רגע. כן. לא במקומים מחצי מהמשחק, אז... כן, אני... רגע, יש לי שאלה. ביקשתי בעבר שאו שתגידו... אנחנו באמת מחכים ושולחים אותו לסיור וסבבה, או שתשתדלו להישאר ביחד. עכשיו חושב שעושים את זה בהתחלה, אבל... לא, fair enough, אני מקבל את זה. אני פשוט גיליתי שאיראן being god of this dungeon can't be at all places at the same time. I want to pray to a different god. I'm not a god, I'm the GM. God is one of my little NPCs. אז תגידו, אתם רוצים שבשלב הזה אני פשוט אחזיר את עוקץ ונמשיך לכיוון ההוא ואז נחקור את המקום ההוא וזהו? תגיד שעוקץ מסתכל, כשנגיע תשאל את ערן מה עוקץ ראה פה כשהוא היה. אני מעדיף שכולם יהיו פחות או יותר באותו אזור, מקסימום תשלחו אותם קצת קדימה ונראה אם קורה להם משהו. אין בעיות, מעלים אותו ומחזיר אותו לידי. תגידו, מה אתם חושבים על מה שהצעתי? שעוקץ ילך להסתכל ו... ערן יגיד אם עוקץ היה כבר באזור הזה, ואם הוא אומר ש... ואם הוא מחליט שעוקץ היה, אז הוא יגיד לנו להגיד לקיירו מה עוקץ מה. במקום לטייל במפה. או שפשוט תלכו, זהו, שלחו אותם פשוט חדר אחד קדימה. אוקיי, סבבה. ערן, אני חוזר עם רביט אחורה כדי לרשום דברים שצל רשם בכל מיני מקומות. אוקיי, אתם עושים פה עוד משהו? מתקדמים קדימה. אני צריך לז... זכרתם שיש פה גופה של גמד, נכון? כן, כן. יש משהו... אנחנו רוצים לראות... יש משהו על הגופה שלו? כשאתם הולכים לשם לחפש,
אתם רואים שיש שם גופה של דואגר, יש לו, הוא לבוש למסע כמו שאתם מצפים, חסרה לו רגל אחת ובמנו פשוט דם זורם במורד הצוק. כן, נראה כאילו השמבלימן שלידו נתן בו ביס טוב באיזשהו שלב, ויש עליו נרתיק אור שמכיל שק מטבעות, פסל פסל מעוצב יפה של, של ינשוף, ויומן כלשהו שאם תגידו לי שפות אתם יודעים, אני אגיד לכם אם כתוב בו משהו. סבבה. האדם נתן לטפטף, אז הוא לא מת לפני, מזמן. זה מישהו שעקף אותנו לפני חצי שעה שעגג. לא, הוא עקף אתכם בכמה ימים, אדם... זה זמנים שלטפטף. כן. לא נראה לי שמישהו יודע מה כתוב שם. רגע, מידנייט? יש גם שצל ישלח, כי אולי... צל, אתה יודע מה זה? באיזשהו שלב הגיע? מה זה? מה שכתוב, האם יש לך את השפה, אתה יודע אם כתוב או לא, אז שלח את השפות. אנחנו כל הזמן שוכחים שחסר לי שפן, אז התשובה היא לא, יש לי כרגע common elvish ואני צריך להסדיר עוד סקיל או משהו. common feline ודרוידי. אני יכול לדבר עם חתולים. אז אף אחד לא מכיר את השפה הזאת. אני לוקח את היומן הזה ואני פשוט מתישהו עשה. כן, זה, זה נראה כמו, כמו גמדית, וזה נראה הגיוני שזה גמדית, אבל אף אחד לא יודע לקרוא את זה. אולי אנחנו צריכים לקחת איתנו גמד שיקרא דברים, אפשר לשמור אותו בתוך הבור? אברוס לא יכול פשוט להטיל קומפרנד לנגוויץ' תוך 10 דקות ולפתור את זה. כן, אבל גמד פועל מהר יותר. אחר, בוא נעשה את זה. אוקיי, אפשר לעשות את זה כשנלך לנוח או משהו. אוקיי, קרינת מתחילה ללכת בשביל, אבל זה קצת צפוף לה, אז אתם שומעים קרקת שהיא שוברת עם הקרינת ואתם שומעים תוך כדי. טוב, אז אני שולח את עוקץ קצת קדימה שהוא יחקור לפני זה, שיראה מישהו יבים. עוקץ מגיע לזה שהמסדרון נמשיך, ביצה, ונפתח לאיזשהו אזור חדש. אם שיר בודקת... חדר ליד הינשוף מספר 4, ואם שיר בודקת כמה מטבעות יש, תגלגל קופסה. אוקיי, אז אני אוהב שכתוב על הקיר 4. כן, על הקיר כתוב 4. צל צריך טרמפ. המגפיים נראות. יש שם 170 גולד פיסס ו-30 אלקטרון פיסס. המגפיים נראות קסומות? איך מגפיים קסומות נראות? לא שבורות, פולטות לא שבורות, או אתה יודע אם אני רואה רונים מסוימים עליהם. לא. יש לך ראש של שד בתור סוליה? יש כנפיים קטנות ממתכת? אתה רואה עליהם רגל של חתול? מה? אתה רואה את האנקילוזאור עם הזנה המתחילית של... אוקיי, בוא אני אתאר לך את זה כי זה מצחיק. האנקילוזאורוס מסתכל עליך והזנב של האנקילוזאורוס עובר מצד לצד בצורה די חתולית. אני ניגש למידנייט ואני אומר לה, מידנייט, את רוצה... רגע, מידנייט צועדת ככה בביצה? בסדר עם זה? מידנייט התחילה ללכת במסדרון בצורה הזו. אוקיי, צל, צל ישמח להיות על הגב שלה. אוקיי. אוקיי, אז... אני חושב שאני יוג' אני יכול להרכיב את כולכם על הגב שלי. כן, אבל... אני כאן יום פארטי כאן סיבת. אברוס, אנחנו ב-30 פיט אם אתה מתעניין. המנהרה מסתמצמת ל-10. זאת אומרת, בינת ככה נדחפת פנימה, אתה אומר ככה... קשינק, ואז הוא ככה, תחשב קצת בולט החוצה והזנה, ואז כזה... סקוויזי, יאי. היית צריך להפוך לקוויצל, היה הרבה יותר משעשע. קוויצל, אני לא נכנס פה בקוויצל. הוא נכנס, זה גם סקוויזינג. ו... מה טוב, מה,
לתור יוג' זה ברך? כן, את אזור הברך. זהו, אתם מגיעים פה לאזור הזה, התקרה פה ממש גבוהה, וכל הקירות פה והתקרה סלעים משוננים. במרכז הביצה פה יש אי של סלע יבש בולט החוצה. יש עליו מה שנראה כמו הריסות של כיפה שהייתה בנויה פעם מאיזושהי אבן שחורה, ועל הפסל הוא פסל של נחש עם עיניים סגורות שאוכל לעצמו את הזנב, אורובורו סטייל. ואז אתם רואים שם, אתם לשנייה ככה בחושך אולי מדמיינים, אתם רואים איזשהו דמות ארטילאית ככה הולכת, מה זה נעלמת? בשלב הזה אני שולח טוקט קצת דרומה ואני רואה שהוא רואה שם איזשהו יצור. גלגל סטלף. אורייט, באדוונטג' כי הוא בלתי נראה. מידנייט כרגע לא הדבר השקט ביותר באזור. כן. אם אתה מגלגל סטלף עם פלוס אפס ואם יש לך פרופישנסי אתה מוסיף פרופישנסי. הוא עומד כאן. אפס פלוס פרופישנסי זה עדיין טוב. אני חושב שאתה מזהה את הסוג ייצור הזה, אני חושב שאולי ראיתם אותו בעבר. אוקיי, משתף את התמונה. הוא נראה כמו אדם בגובה של איזה שתיים משהו, והוא נראה כאילו הרכיב אותו מ-30 בני אדם שונים. שאלה, אם אני בקשר מוחי עם כל השאר ואוקיי שולח לי זה בקשר מוחי, אז הוא ישר שולח את זה גם להם? אם הוא חלק מהקשר הטלפתי אז כן. לא, אבל הוא לא. השאלה אם הוא כן או לא, כי עד עכשיו הוא היה. לא, אבל כרגע אני מניח שהוא לא כי אין טעם, כי אני כבר בקשר הטלפתי. הוא יכול להגיד לנו אל תפתח. למה? אבל אז הוא יכול לתת לנו דיווחים ישירים. כן, או להגיד לנו אל תטיל לי קול אוף קולד. או, האמת שזה רעיון גאוני, הוא יהיה חלק בקשר הטלפתי. רגע, אתה אמרת רעיון גאוני להטיל עליו קודם כל, אוקיי. יופי, אז... קצר, אז הוא משדר את זה לכולכם. סבבה. דרך אגב, יש לי גם את זה בשביל עוקץ, אם אתה רוצה... אני עדיין בלואודינג... שזה יהיה איתו. גם לי זה היה, גם לי זה היה לקחת את חצי שעה. האמפה עוד לא נתנה? את התמונה מחדש, אם אתה יכול, את הטוקן, כאילו. רן? מה? אני רואה את המפה מצוירת, לא תלת, כביכול תלת ממדית, כאילו מישהו צייר את זה. כן, זה לקח איזה זמן לטעון, לקח לי חצי שעה עד שזה טען אותה כמו שצריך. אתה רוצה אני אעשה לך שקרין? כן, כן. גם לי זה לקח חצי שעה עד שטען כמו שצריך. מי שעדיין לא רואה שמתי זה כאן בדיסקורד. או! Handsome little fellow. יואל, תנסה לעשות F5, לי זה תיקן את זה. אני רואה אתכם! שלום כולם! אוקיי, זה ממש מוזר, זה באמת נראה כאילו לא טען את המפה האמיתית. היחיד שאני לא רואה זה טליאס. ואני לא רואה אתכם יותר. F5. טוב, תבטל את השאר סקרין. וואו, וואו, עידן, בהצלחה עם האינטרנט שלך. אז אתם, אני חושב, צל וחצות בעיקר שנעמדים שם על האדמה, רואים שיש איזשהו דמות שבקושי נמצאת פה, פשוט הולכת בין ההריסות, מסתכלת סביב, נראה כמו בן אדם, גבר, לבוש בשריון פלדה מלא. פשוט ככה נראה כאילו מסתובב בין הריסות, כאילו מחפש משהו. איך הוא נראה? כי... אוקיי. גבר שריון פלדה מלא. כאילו, מלודי גם פה. אבל מי שלא שם... אני מניח שגם היא רואה את זה, כן? כן. מי שלא שם אבל לא רואה את זה, כאילו, פשוט מבחינתו היא עם פסל. אני חושב שקיירו בטח רואה את זה, כאילו, הדבל סייד שלו. הדביל סייד פשוט רואה דרך חשיכה, השאלה האם זה אילוזיה שרואים אותו רק מכאן? לא, הוא רואה את זה גם. אוקיי. איך
זה נראה? זה נראה כאילו כמו רוח רפאים כזאת או ממש ממשי? רק יותר, פחות מוחשי. אבל יותר מוחשי מרוח אבל פחות מוחשי מבן אדם? כן. לא, פחות מוחשי מרוח. אוו. אבל יותר מוחשי מבן אדם. לא. מצאנו זמן מתי סקול שיצא מהקבוצה שמתחילים להיות תלמידים. אתם רואים את זה? זה נראה כמו צל של צל. לא, לא, את זה יש לנו הרבה בשד אפל. היא מסבירה לך איך אתה יוצר צל של צל בשד אפל. היום תנסח מחדש את המילים שלך בלי להכניס אותי בני. זה לא שמעתי שקוראים לך צל. לא, זה בסדר, צל כמו צל שלנו אין לנו בשד אפל, אבל יש לנו צל של צללים של צללים. מידנייט נותנת לך זאת המנטלית. That's the shadow hell. Everything is a shadow. צל נמצא בשד אופל. רגע, צל רוצה להשקיע, לבדוק את הפסל הזה, האם יש משהו שאין מאב מתחתיו, מצדדיו, האם הוא מי, לדוגמה. האם הוא מה? אם אפשר לקפוץ דרך החישוק שהנחש עושה. זה מה ששיר מנסה לבדוק. עם המטטה שלה. רגע, שוב, אחד אחד מההתחלה. צל עומד מול פסל? כן. צל רוצה לבחון את הפסל, לראות האם יש משהו מעליו, מצדיו, מתחתיו. לא, פשוט פסל. שיר עוברת בתוך העיגול עם המטטה. אולי תנסי לגעת ב... גלגל דקסטריטי. היא מביאה לאברוס את האפשרות לרדת מהמטטה אם הוא רוצה לפני. כן. גלגלי 28D6. 5! אתם רואים ככה את שיר מנסה ככה לכוון עם המטטה בתוך המרכז של הנחש. זה לא פסל נורא גדול, אז היא עושה את זה בזהירות, ואז רואים ככה את הרגיש שלה נוגעת קצת בקצה של הפסל, וצמרמורת עוברת לך בכל הגוף. מקפיאה אותך לשנייה ונעלמת. לא שיר נעלמת, הצמרמורת נעלמת, אוקיי. זה שיר. שיר אומרת, אברוס, אולי זה קסום? שאלה... כי אני כן מרגישה פה קור. שאלה אחת אם אפשר, יש פה חושך יותר, נכון? כן, אין פה... אוקיי, כי אני חושב כל הזמן שזה טעות בגרפיקה ו... לא, אין פה, בחדר הזה, במערה הזאת, אין גחליליות סביב הפרחים. אתם לא צמחים. צריכים לקחת קרה בצנצנת. יש לנו צנצנות. אני אקח אותך בצנצנת. אתה רוצה לתת 10 דקות של מג'יק? תבדוק, אברוס. רגע, שנייה, מה קרה עכשיו? שיר נגעה בפסל? והיא הרגישה צקור וצמרמורת, והיא תיארה את זה ואמרה לאברוס, אולי זה קסום. אוקיי, אני מנסה גם לגעת בפסל רק בגלל שאני רואה ששיר יצא מזה בחיים. גם, אתה נוגע בזה, אתה מרגיש צמרמורת עוברת לך בגוף ו... ומשהו מוזר פה. אם תוכל להגיד לי לספול מדיום, אני אשמח, תודה. שאלה רק, זה יותר כמו מוות או יותר קור של קרח? זה יותר כאילו someone stepped on your grave. אז כן, אז זה יותר מוות. טוב, אתה רוצה לדטק מג'יק? 10 דקות, דטק מג'יק! שנייה אחת אתה על אנקילוזאור, שנייה אחת אין אנקילוזאור. השאלה אם הוא מסיים עם התחת במים או שהוא מסיים על הכתפיים של מידנייט? בהתחשב שהיא סמול קריצ'ר, שני המקרים הוא עם התחת במים. אבל כרגע הוא נמצא על החוף, לפחות לפי איפה שהוא נמצא במפה. אם הוא היה על האנקילוזאור, הוא עכשיו רטוב גם. זהו, שאני חושב שמשל מידנייט, היא שוחה בזה, זאת אומרת, הוא מגיע לה עד החזה בערך. מידנייט יש לה דארק ויז'ן ואני לא רואה כלום, אז אם תוכל לסדר את זה. למה אתה לא רואה כלום? אתה אמור לראות. אנקילוזאוס אין לו דארק ויז'ן, למי יש? כן, יש לך 60 פיט. אולי כי אתה צמוד לקיר? אתה זוז מהקיר? אני חושב שרול 20 קצת קשה לו ואני רואה הכל בלר כרגע. יכול להיות, אבל הדארק ויז'ן מכוון כמו שצריך. עשית F5 לרול 20? F5?
לוקח איזה זמן. ניסית אלטף ארבע? יש בדיסקורד ובצ'אט של D&D Beyond מישהו שהולך עם השם Alt-F4 will help, הוא אחד הטרולים. עזוב, יש לי ידידה שעשה את זה למרצה בהתחלת הקורונה. זה בסדר. עשו לי את זה כששחקתי סטארקראפט ב-90 ומשהו, זאת אומרת הייתי בן טיפש עשרה, אז עשיתי את זה. זהו, עשיתי פעם אחת, פעם אחרונה, וזהו. אני בצהל, אלה שהצבנו אותי, הפצתי משהו שנראה כמו תקיעה של משחקים, שפשוט מכבד שזה shutdown / F. כן. אוקיי, בהתחשב שאני לא רואה כרגע את המפה, אני רואה בבלר. מיני את הכל בסדר, נראה לי קצת שקורה. אמא שלך, זה אמור להיות בסדר, אז אם אתה צריך תיאור מחדש, אפשר להגיד מה אתה עושה. אני פיזית מתחיל לטפס על צל אפילו שאני שמאל ולא טוב. לא, שמאל יכול לעשות מאונט על מידיום. צל is very sturdy, הוא יעמוד בזה. כן, אין לו שום בעיה, זה כמה שוקלת, 20 קילו? בהתחשב שמידנייט שוקלת עם הציוד שלה פחות מ-40. כתוב שהציוד שלה זה 30 קילו, מטבעות עוד 3. והיא עצמה. כן, יאללה, מחכים 10 דקות לדיטק מג'יק. היא שוקלת כמו שריון, פחות או יותר. כמו שריון כבד. אוקיי. אני נותנת לזה... People, let's take 30 minutes break. Identify water walking. אני חושב שזה פחות או יותר פרוטוקול אצל מידנייט, שהיא רואה את אברוס מתיישב ופתח את הספר שלו ומתחיל ללחשש, וזה, אוקיי, קאפ. האמת זה יכול לפעול עם detect magic, water walking, telepathic bones. יש לחדש אותו, ואז חצי שעה. לא, הנקודה שלו אין water walking. מה שכן יש לו זה comprehend language שיוכל לקרוא את היומן. כן. אוקיי. דיטקט... סבבה. אתה מחדש את הקשר הטלפתי. דיטקט מג'יק, הדבר הזה פועם מקסם. אני חושב שהקסם שזה מה שהוא מקרין... לא, זה לא מה שהתכוונתי. כן, זה מה שכמתי, נקרובנצי. רק בשביל הקטע. והרוח גם נראית לך קצת קסומה. כשאתה מסתכל ככה, אתה רואה ככה את הדמות הזאת ככה עוברת מסביב ומחפשת בהריסות. מה הדבר השלישי? Comprehend Languages? כן, בוא נקרא ביומן. אנחנו עושים שורט רס? אנחנו עושים חף שורט רס. כן. אתה פותח את היומן ואתה רואה שיש סקיצה די גסה של האזור שבו נכנסתם, הבריכה הראשונה, האזור עם השער, איפה שהגמד נאכל, כולל האזור הזה והמנהרות שמובילות מפה צפון החזרה לכניסה, מצוירות ככה בצורה גסה, ויש שם כמה הערות של כתוב אנשי צפרדע לצפון מזרח ונחשים עם קסם מסריח לדרום מזרח, ואז כל מיני הערות ותוכניות על איך להציל מישהי בשם אגורה שכושפה על ידי הנחשים. לא, רגנו איזה אגורה? לא שאני זוכר, אבל אם כבר חיכינו עכשיו חצי שעה, אני בעד לך כל עוד חצי שעה. מה נעשה בחצי שעה הזאת? ננוח, נהנה מהמזג אוויר הדרומי, נחזיר לספל סלוט, those kind of stuff. באמת, אתה לא חייב את הספל סלוט. הגיע הזמן לאורך הצהריים. אבל כבר חצי שעה לא עושים. רביט יעשה טיול קטן רק כדי לדעת מה יש בקצה המנהרה פה.
wait for me. יש שם מה שנראה כמו עוד חתיכת סלע שבולטת מהרצפה, המקום הזה נראה יחסית יבש. זאת אומרת אם אתם רוצים מקום שבו אין איכסה ביצה ולחות, אז אז כנראה שזה שם. בכל מקרה אני לא חייב את זה. אוקיי, אבל שתדעו שאם אתם תצטרכו שאני אציל את חייכם יום אחד עם פיירבול, אולי אני לא יכול לעשות את זה. אני לא פולניה ואני אשב בחושך. אני סומך גם על האלדריץ' שוט, האלדריץ' שלך, אל תדעי. בסדר גמור, נציאור פיונרל, let's do it. מידנייט אחרי ה-30 דקות שאתה מטיל לחשים, קמה, מנערת את החליף מאבק. בהמשך פה צל רואה גם את איזשהו בניין חצי שקוע בתוך הביצה. עד שתחליטו שאתם רוצים ללכת לשם. ופה יש גם מערה שנראית התחלה של לבשה, ואיפה שאתם ראיתם שיש משהו מוזר. טוב, בואו נלך דרומה, יש את היצורים האלה שהם צריך לתאר את המקום. יש פסל בתוך הבית. איזה בית? ועוד יצור. איזה כיוון? זה אומר. רגע, שיר של טאבר עושה, הבנת למה זה קסום ומה זה עושה? יש פסל, מה זה הפסל הזה בבקשה? זה פסל שחור של איזושהי אבן שחורה שנראה כמו בן אדם עם גלימה וברדס, לבוש בשריון אור, ומחזיק שני פיגיונות שמכל אחד מהם משהו נוטף. ואתה רואה המון המון תנועה על ה... אתה רואה המון המון תנועה על הפסל, כאילו הפסל עצמו רייבינג. אוקיי. אז אתה יודע מה קיירו? סבבה, בוא נקרא קצרה. כאילו הפסל עצמו, דברים מזזים עליו. חבר'ה, יש פה פסל של צל. אוקיי. בכל מקרה, אם אתם מסכימים, אז אנחנו נשלים חצי שעה, מעבירים חצי שעה. כן, מעניין אותי אידנטיפיי על הפסל כדי להבין מה... בזמן שאתה עושה את זה אני עושה water walking כריטואל קאסטינג. ושיר this is nice. כן, ושיר ממשיכה לחפש בספרי הקוסמים מהמגדל שנמצאים בבור עוד מידע. אוקיי, עוברות עוד 10 דקות כשאברוס מטיל אידנטיפי, הוא מסיים את הלחש שלו ובסיום הלחש נוגע בפסל ואז אתה צמרמורת, אתה מרגיש ככה, עוברת לך מהיד לכל הגוף, מקפיאה אותך לרגע ומתפוגגת, ואז אתה מקבל את כל המידע, ואני חושב שהדבר הראשון שעובר לך בראש זה, oh shit. כי אתה מבין שהפסל הזה הוא אמור לייצג את דנדר, the night serpent, זה אל הסיוטים של ה-1T, ו... כל מי שנוגע בו מקבל כללה שמעבירה סיוטים לעד. רגע, you are screwed people. אפשר רק את הסוף של זה שוב? חוץ משיר שגם ככה יש סיוטים. נכון. אתה לא מאבד רגל אם אין לך מההתחלה אחת. תגיד, אתה הצלחת להבין באיזה רמה הקסם הזה, במקרה? מה הפסל הזה עושה שוב? הוא מקלל כל מי שנוגע בו לסבול מסיוטים לעד. שיר... שיר לא קיבלה כלום. שיר בסדר. אני מרגיש כאילו שיר שוב ניסתה לעבור באיזשהו שער ויצא לה אחד. אני מבקש מ-Midnight Greater Restoration. או לפחות נתחיל. Greater Restoration לא מוציא קרסס. מוציא קרסס, and you need a cleric for that. לא, יש לי... אז אתה עושה, מוקר. מחר.
קר. זה כזה, אני יותר ספיק ככה, אתה מרוס מסביר את הבזל של, אז עכשיו, אני, קיירו ושיר וכוללים, לסבול מסיוטים, אני יכול להסיר את זה מחר. זה כזה, מעניין איך הלילה ילך. בסדר, אני לא מפחד. הוא לא צריך לישון כדי להכין לחשים. אני עכשיו בודק את זה. As spell casting, preparing casting spell for the wizard, you prepare the list of spells, blah blah blah, regain expended spell slots when you finish a long rest. ומה נחשב long rest? זו השאלה. You can change your list of prepared spells when you finish a long rest. הם שינו את זה, אתה חייב לנוח עכשיו. דדים בין גרסאות. טוב, אז בוא נגיד שאנחנו מחכים את כל הזמן שעובר בשביל שנסיים שורט רסט, ואז אני מנסה just for the echo of it להטיל, אוקיי, אני אנסה להטיל דיספל מג'יק על זה. תעשה את זה לפעמים. על הפסל? כן. לא, אין טעם לעשות את זה לפני, כי אם אני מטיל קסם, האם זה מבטל לי את השורט רסט או שאפשר להטיל קסם וזה עדיין עכשיו המשך של שורט רסט? לא, זה מבטל את השורט רסט. אוקיי, אז אני פשוט מחכה שאני מסיים שורט רסט, חוזרים לשני לחשים, ואז אני מטיל דיספל מג'יק על הפסל המטופש הזה. הדיטקט מג'יק כבר נגמר מזמן, אז אתה מטיל דיספל מג'יק, ומבחינתך אתה לא רואה, שום דבר לא השתנה. אני נוגע בפסל הזה שוב, האם אני עוד פעם מרגיש צמרמורת? כן. You are being stupid. דמת. זה בסדר, הוא חושב שהוא לא יכול לקבל אותה כללה פעמיים. אבל אני צריך לבקש בכלל להטיל את ה-ability check, אבל אני חושב שגם אברוס מבין את זה. This is god level stuff. This is ancient. אני בעד שנבוא, ו... כאילו, אני חושב איפה זה מקום טוב. מה? לא, אני חושב איפה זה מקום טוב לשים... כדי לשגע אנשים. לשים את הפסל? כן. משהו מאוד מצחיק. אתה שם את זה בתוך מרתף עינויים. פשוט כל מי שמגיע כחלק מתהליך הכניסה, אתה אומר לו להעביר את הידיים דרך זה, להניח, ואז אתה שם לו, מוריד את האזיקים ממנו? אני די בטוח שאתם לא יכולים להזיז את הפסל מכאן. אני לא יכול לגעת בפסל. סביר להניח? אני מתחיל לעשות קונסנט... לא, אני צריך למנוחה מלאה בשביל להדלך עכשיו. אני יכול לטפל בפסל, אבל רק אחר מנוחה מלאה. מה הכוונה לטפל בפסל? סוג של סטון שייפ. ערן, אני מנסה להטיל אלג'ד בלסט על הפסל הזה. גלגל התקפה. אוקיי. אני מתחיל לרוץ. לרוץ לאן? למים, לעוף, להתרחק ממנו. כן, גם אני בעד להתרחק מתי שהוא מתחיל. לא, אני חושב שקודם כולם עדיין שם כשהוא יורד את העירייה הראשונה. דמת קארו, תזיר לפני שאתה יורד. אוקיי. אני יורד. אחד זה שיר, שתיים זה אברוס, שלוש זה קלו, ארבע זה צל, חמש זה מידנייט, שש זה מלודי. אחד זה שיר. כן. זה אם קיירו מגלגל שיר בטוחה, הוא לא יכול לגלגל אחד עם. מה? אני יודע ש... שנייה, אני צריך עוד אחד כזה? כן, זה פשוט ככה, קיירו יורה כזה צ'ינג צ'ינג, ואז שני קדיים ככה פינג, נתזים, פוגעים בזה בקיר, השני אף פוגע בתקרה, מוריד איזשהו סלע. קיירו! כן, כן. למה תראו מכל הכיוונים? כמו ששמת לב, ניסיתי לב. למה אתה לא מזיר לפני שאתה יורד? Fire in the hole! אוקיי. אם אתה רוצה משהו, היא מגישה לך את האדלמנטייט וורפיק, זה שובר דברים. יש לי תחושה שזה גם לא יעבוד. תגיד לי מה יעבוד. זה קונסטרקט, תנסה לשבור את זה עם הסק... לא, לא, יש לנו אדלמנטייט וורפיק, תנסה את זה. יש לכם דרואיד. כן. תנו לדרואיד לעשות את שלו, הוא צריך לנוח, לבחור את הלחש, והוא ישבור את זה. ת,
תהפוך לאייפ ותשבור את זה בתור אייפ עם הפיק, אתה יכול יש לו ידיים. די, אם הוא לא מצליח לשבור את זה, הוא פשוט קובר את זה, כל כך עמוק. אוקיי, מה אתם עושים עכשיו? בוא נלך לבית. כי כיף. עכשיו בערך צהריים, אתם עשיתם סקת צהריים. אתם לא רוצים שנבדוק, נרד קודם כל דרומה, נבדוק בשיטתיות את המערה ואז נלך לשם, שנזכור מה קרה. כן, אני מסכימה עם קיירון, אנחנו צריכים להידבק לקיר השמאלי. אוקיי. זה הקיר הימני. אני מאחורייך, שיר. רגע, אני מניח שהיה פה water walking, זה בלה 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 בלה, up to 10 willing creatures, אז כולם יכולים תכלס. צל, אתה איתי? אני מטיל על כולם, כולל עוקץ. את מה? גם על פמיליארים. יאללה, שיהיה. מה שהיא רואה פה? צל רוצה להסתכל רגע על... האם זה דראו? מה זה? מה? מה שהיא רואה פה, זה נראה לי כמו דראו. אני לא... אני חושב שהיא יכולה לראות מספיק. זה מה שאני שמתי בזכות. בעיקרון, מכאן אני רואה את זה מושלם, אבל פשוט היא המשיכה לזוז לכאן. מלודי גם רואה את זה. למה למלודי יש כזה טווח ראייה מדהים? כי לשדו סורסר יש 120 פיט של דארק ויז'ן. אבל למלודי. מלודי, אתה הגדרת לה את ה... צריך להיות לה בליינד סייד 60. אתה הגדרת לה 60. כן, צריך להיות 60. לא התקנתי לה. בסדר, אבל שיר כן יכולה לראות את זה. את הדראו שם. אני מניח שזה... יש שם, את רואה איזושהי דמות. שם. תנסה לי לראות מה זה? אני לא חושב שהיא רואה שם מספיק טוב בשביל להבין מה זה בדיוק. אני רואה ליצור הזה, אתם ראיתם מה זהו, זה איזשהו סוג של אבומיניישן. אם אין לאף אחד בעיה. שיר לא קרה, האמת שיר... מידנייט, איניש צ'ייצני. חבר'ה, אתם שומעים אותי? כן. אנחנו לא רואים אותך. יופי, תודה רבה. אז שיר אומרת, אני רואה שם משהו. מידנייט סניק מוד. אוקיי. וצל רוצה להתקדם אל הפסל. To investigate it. רגע, התפצלתם? מה קורה? אני רוצה באופן אישי לראות על האלריץ' בלסט עליו, העברתי בקשר הטלפתי, אף אחד לא אמר שיש לו בעיה. לא, עליו דיברת? לא, אני לא שמעתי את זה. אוקיי, זה מה שאני אמרתי עכשיו, עליו. זה היצור האבומיניישן שאתם ראיתם בדיסקורד, כן? שנייה... רגע. יש אבל מישהי מאחוריו, בוא נגלה מי זו קודם. אני רק בודק, כן, זה המרחק יוצא לי עכשיו נורמלי. יש מישהי מאחוריו, בוא נגלה מי זו. טוב, בסדר, ואני מעיף את עוקץ שהוא יהיה, מה הגובה של התקרה? או אסופית, כל התקרות אסופית. בתוך המבנה... כן. רגע, צל הלך למקום אחר. כן, אז עכשיו שאלה במי אתה רוצה להתמקד, באנו קרי או בצל. בוא נתחיל מכם, מה שיר עושה? שיר אומרת, אני רואה שם משהו, לגלגל כדור עם אור, או שאתם רוצים לקרוא לצל שיתגלה ויסתכל? עוקץ יכול להסתכל, צל מי יודע לאן הוא נעלם. כן, אבל אתה בדרך כלל הורג דברים ישר. אני לא הורג דברים. בוא נביא איתו. תודה אברוס. על האימון. ואני שולח את עוקץ למטה, כי אני לא רוצה שהוא יקבל attack of opportunity, אבל אני רואה שזה לא מתחבר עם המערה השנייה. לא, יש פה שלוש מערות, אחת מהן נראות פחות רציבות, ושנייה תורי התחלה של ירידה כלפי מטה. אוקיי, אז הוא פשוט ינסה לחלוף מעל היצור הזה בהתגנבות בשביל להסתכל יותר טוב על השני אלה. גלגל התגנבות שוב. אורייט. אדוונטג' סטף. 16. החבר'ה האלו... Advantage Stealth, אוקיי. מה שקורה? טום טום טום. לאן עוקץ הולך אחרי שהוא עובר את הגולם? הוא הולך...
הולך קצת הצידה בשביל להסתכל, אבל לא להתקרב אליהן יותר מדי, כי כנראה, כי הוא חושד שלהן יש הבחנה יותר טובה מליצור הזה. גלגל את הפרספשן של עוקץ. אורייט. פרספשן, זה וויזדום? כן. צל, שאתה רושם את זה, מינה, אתה עושה עם הראש נחש כזה. אתה אוקיי, אז ככה, כשאתה מסתכל דרכו, אתה רואה שככה, אז עשית, מסתכל על שני יצורים האלה, הם נראים כמו סוג של אל-מתים, זאת אומרת, הם ככה לבושים בשריון קצת מרופט, וכולם חיוורים כזה, וחסר להם, נראה כאילו חסר להם המון לחות בפנים, השיער שלהם לבן לחלוטין, והכל נראה קצת חסר חיות, ואז אוקיי, קולט שהסמלים ביניהם, כאילו ככה, מנסה בקאז'ואלי ככה להסתובב לכיוון השני ועושה לו כזה ככה לכיוון עוקץ, ואז שניהם שולפים קשתות. אני יכול בתגובה להעלים אותו? כן. נעלם. ואז הדבר האחרון שהוא רואה זה פשוט שני חצים זזים פחות לכיוון שלו, ועוקץ נעלם, כשאנחנו משם רואים את שני חצים ככה טג-טג נתזים מהקיר. אוקיי, ובמוחרית אני אומר, צל, ראית את זה, יש מצב שהולך להיות שמח, צריכים אותך. שירים נראים תוקפנים. אני מאמין לכם. אתם רוצים שאני אשים שם אור או שניכנס בחושך? כולנו מסתדרים עם חושך, לא? בואו נחכה אבל לצל. חבר'ה, מה מצבך? כן, אז מה צלחה? זה טיים פריים. פחות או יותר אותו טיים פריים. מה קורה עם צל? כן, הוא עכשיו יגיד מה אתה עושה. אם אני שומע את זה, אני עוזב את מה שאני עושה, ואז אני לא זוכר לעשות את מה... לא, התחלת את מה שעשית. מה עשית כשאתה נכנסת לבניין הזה, אתה רואה את הפסל הזה? מקרוב אתה רואה שפשוט יש עליו המון המון יצורים קטנים הולכים עליו מכל כיוון. ‫28 investigation. משהו מעניין לגבי הפסל הזה, ‫חוץ מהיצורים הקטנים שהולכים עליו? זה נראה כאילו מים מטפטפים מהתקרה, זולגים על הפסל. אתה רואה ש... קצת ככה מסתכל הצידה, אתה רואה שיש המון המון יצורים קטנטנים הולכים עליו ומטפסים עליו, והמים פשוט זולגים ממנו לכיוון הפיגנות שלו וזולגים מהפיגנות לרצפה. This is such a cool statue of me. Religion check, בבקשה. גם מנהלך. Religion, I shall. EG on normal. אגב, יש עליי עוד יצור חמוד שגם יכול לעשות religion. מותר? מידנית עליו, כן. מידנית? אני אגיד לך מה קרה עכשיו. מה שקרה זה שהיה צריך להיות איזון קוסמי בין קצוות קוביה, אז אני עם הפלוס אחד לקחתי את הנמוך, כדי שהוא עם הפלוס שלוש יוכל לקחת את הגבוה. סבבה, אז כנראה מידנית מכירה את זה מכל הספרים שקרה בספרייה של מקדוס, זה פסל של סף, שהוא אל של יואנטי, אחד האלים של היואנטי. שיט, אני כל הזמן שומע אותך מקוטע, פליז תגיד את זה שוב. זה הפסל של סף, שהוא עוד אל של יואנטי, כנראה זה שאחראי על רעל ומיטות מוזרות. יש לו פרצוף של טן בטעות? לא, לא, לא הסף הזה. הוא לא מצרי. למה שמישהו ירצה לישון במצרי? יש לו ברדס ומסכה. אוקיי, מידנייט מתעשרת. צל הולך לעשות משהו שהוא אימור לגמרי. כן, אני חושב שבשלב הזה, ברגע שאתם חוקרים את האזור הזה, אתם שומעים את ה-Yelp של עוקץ, שהוא... שמעלים אותו לפני שהוא חוטף חצים. טוב, אז צל לא יעשה את מה שהוא חשב לעשות עכשיו. צל אומר בקשר, נראה לי שמצאתי פסל שאני מהמר שהמים שנוטפים מהפיגיונות שלו הם בעצם פויזן,
ובואו חבר'ה, אנחנו חוזרים חזרה לכל הצוות, ואנחנו... לא התכוונתי לצאת כל כך יפה, או מעולה. אנחנו נצא החוצה ונלך למערה של כולם. מידנייט, you coming? אולייט. אוקיי. וויז היר. בשלוש. רגע, רגע, איך הם נראו קיירו? כי אני רק רואה אותם מרחוק, אני הייתי אמורה להודעת. הם נראו כמו שאוקץ העביר את התמונה לכולנו, כמו על מתים, כמו על מתים. אז הם על מתים חכמים, עם בעלי יכולת חשיבה. ואני מניח שהם גם אלה שיצרו את היצור הזה שאנחנו הולכים עכשיו להשמיד. אוקיי. אוקיי, אז... אז בשלוש? יש יציאה אחורית לחדר? יש. חבל. ואני חושב שככה קיירו אומר מוכנים בשלוש, ואז הוא עושה ככה אחד, שתיים, ואז שני היצורים האלה מופיעים לבתוך הטווח ראייה ויורים לכיוונו שני חצים. אגב, אני אומר את זה מוחית, כן? לא יודע אם אמרתי את זה. כן, זה פשוט התסבון. מידנייט מסתכלת על היצורים ועושה להם כזה. קול! עכשיו בוא נראה את האינישיטיב, כי לקיירו עדיין יש אלרט. נכון, אני אלרט. אני חושב שאנחנו נעצור פה, כי אני לא רוצה למשוך עוד 4.5 שעות. 3 שעות זה מספיק לי. נראה לך ש... כן. ואנחנו נמשיך, אני מבין שרביעי זה בלתי אפשרי, אבל אם אתם רוצים גם סתם לעשות משהו ברביעי בצהריים, אני די פנוי, או לעשות משהו אחר ביום אחר, נדבר על זה אחר כך. אוקיי, רק נחזיר את כולם להתחלה. אני צריך לעשות את הבדיקה לגבי אולי חמישי, אבל אפשר לדבר על זה. סבבה, האם אתם חושבים שלמישהו מגיע אינספיריישן היום? לא, לאף אחד לא מגיע. אני אהבתי שתרות זה של צל. את ה? מטמפרט וכזה, שיט! אוקיי, נהדר, כן, סבבה, אני אקבל את זה. האם לצל כבר יש אינספיריישן? פספסתי כנראה איזשהו... כן, יש לו. אני פספסתי איזשהו משפט. מה נאמר? שהקטע שלך היה מגניב ואנחנו רוצים לתת לך איזה אינספיריישן. I thank you very much. קשה לי להגיב, אני ממש נהניתי מהאינטראקציה עם מידנייט, אבל אני לא יודע אם זה בגלל צורת משחק או יוניקי לקרב / הרפתקה, אז קשה לי לענות. אז אני מניח שטיים וויל טל. טיים, אז מה הסיפור? לילה טוב לכולם, רגע, זה לא שיר, זה נתראה בפעם הבאה, ביי ביי.